צריכים להגיע עוד הרבה אנשים להערכתי שתקועים ואני מקווה שימצאו דרכם. ברוכים הבאים. יש פה פנים מוכרות, פנים לא מוכרות. אני מניחה שאני מוכרת להרבה, אני מוכרת להרבה אנשים, לא לכולם. אז אני אציג את עצמי. שמי טובה קלר. טיילתי לא מעט עם עמיתים עד שעמית, שלא יודעת איפה הוא עכשיו, הלך לבדוק איך אני בהדרכה ועברתי את המבחן ואז עשיתי, אני לא יודעת מי עשה עסקה יותר טובה, הוא או אני, אבל יוצא לי לא מעט להדריך בעמיתים ואני עושה את זה באהבה, כמובן בהתנדבות וכמו כל החברים בעמיתים וזהו, וזכות גדולה בעיניי להיות שייכת לקהילה הזאת. עוד מילה עליי, אני תושבת קדומים, מאז תקופת הצבא אני בעניין של ארץ ישראל, מבית ספר שדה, מגמת ארץ ישראל הראשונה בארץ, תארים, זה פחות מעניין, קורס מורה דרך, כל מיני כאלה מעניינים, הכי חשוב שבא ילדים, ואני מקווה שהבת שלי לא תלד בשעות הקרובות, כי אני פשוט עסוקה היום. אז זהו. אוקיי. אז אנחנו רוצים להתחיל. עוד מילה אחת בפתיחה, באמת רק ברמת מנהלות. זה ממש רק ברמת מנהלות. קבענו עד 9. לקחנו, עמית ואני, טווח זמן ארוך. אהלן. לקחנו טווח זמן ארוך של 5 שעות. זה לא יהיה כל כך ארוך, זה יהיה פחות. סך הכל זה קבוצת עמיתים, קבוצה ממושמעת, עובדת וכן הלאה. לקחת את זה ליתר ביטחון, בסדר? אז אני מניחה שנסיים קודם, אני מניחה שסביב 8 או 8 ומשהו. ועוד דבר, אנחנו קבוצה מאוד גדולה. שלום בנצי. אנחנו קבוצה גדולה, בטח תהיה עוד יותר גדולה. יש לנו מסלול, יש לנו הליכה. עכשיו, אנחנו נקבע מישהו מאסף, אני עושה כל מאמץ, באמת, לשמור על הקבוצה, כלומר, לא לבד, אבל אני מבקשת שגם אתם תעשו מאמץ, בסדר? שנהיה ביחד. אני ממתינה, מעברי חצייה וכאלה, אני ממתינה, אני לא דוהרת, אבל אני מבקשת זה. אוקיי, זה נראה לי כל מה שצריך לדעת, פחות או יותר על הסיור, ואני חושבת שאנחנו יכולים לצאת לדרך, ותודה רבה. לבעלי הפאב החמודים שבלב חפץ אישרו את הישיבה כאן, היא לא פשוטה. האזור הזה של התחנה משנה לשנה נהיה יותר מסובך בהדרכה, כי הוא פשוט מלא מקומות אוכל ובילוי וכל המקומות שהיינו מדריכים פתאום הם אינם, הם פשוט נעלמים. אז זהו. אני רוצה להתחיל להקריא לכם דווקא מכתבה שהתפרסמה בעיתון, אני אראה לכם את הכתבה, דקונת, כתבה שהתפרסמה בראשון לנובמבר. אנחנו כל הזמן נהיה סביב התאריך הזה, הראשון לנובמבר 68, אביעזר ילין. כך נראתה הכתבה, פשוט הגדלתי אותה. הגדלתי, אני לא אקרא מזה, אני התפסתי לי, זה כזה שיהיה לי יותר קל לקרוא, אבל זו הכתבה, הכתבה הזאת תלווה אותנו. אליעזר ילין, היה הבן הצעיר של דוד ילין. דוד ילין, איש החינוך, ששייך ליהושע ילין, דוד ילין, מוצא, שכונות בירושלים וכו' וכו'. אבל אני רוצה לקרוא מתוך הדברים שהוא כותב. דקה אחת, אני אקרא את זה ממש ממש מהטקסט עצמו, כפי שהדפסתי לי. רדקנת. דקה אחת, שלא נצטרך, הנה, הגעתי. יופי. בבקשה. הדבר הראה איפה לפני 70 שנה. ילד הייתי אז. זה הייתה מלאו לי 8 שנים.
אף על פי כן, הכל זכור לי. כאילו אך תמול שלשום קרה כל זאת. בה נחרטו אירועי העבר האלה על לוח ליבי. וזאת לדעת, בית אבא, בית ציוני היה, ולא מבחינת תוכנו ורוחו בלבד, אלא גם מבחינת ההזדהות השלמה עם התנועה הציונית מיום היווסדה. אבא ז"ל היה איפה מן הראשונים בירושלים שנתנו ידם לתנועה הציונית, ולא יפלא על כך שאם רק מעטים מאוד ידעו על מועד בואו של הדוקטור הרצל להיפגש כאן עם הקיסר. היה הוא אבי אחד מהם, ואף בן מקבלי פניו בתחנת הרכבת בירושלים. כאמור, ילד קטן הייתי, אולם ליבי ער ואוזני פתוחה, ושניהם הספיקו לקלוט יפה יפה את השם הרצל, לכן מעלץ ליבי בשאול אבי אותי אם נכון אני להתלוות אליו. חיש מהר הייתי על ידו לבוש בגדי שבת, גם משום שערב שבת היה אותו יום. ועכשיו מאמר מוסגר אני אומרת, זה מחר ערב פרשת לך לך, יום שישי ערב. מה אתה עושה פרצוף מופתע? מית, אנחנו קבענו את זה בגלל זה. כי אחד טוב, כי הוא פספס את בין השמשות, כולם פרסים. בגלל בין השמשות. ערב, זה היה ממש מחר, יום שישי, ערב פרשת לך לך לפני 114 שנים. בסדר? לכן התזמון של הסיור. זה היה פה בתחנה הזאת. כן, בוודאי. הוא בשיירות, נסענו מרחוב יפו לתחנת הרכבת. סליחה, בשירות. והשירות כמובן, לא שירות מכונית היה כמקובל היום, אלא שירות עגלה. הוא בא מקום ל4-5 אנשים בתוכה, ואיש אחד ליד העגלון בחוץ, ללא כל מחסה. ומשום כך, זה ליד העגלון, הוא אומר במאמר מוסגר, שילם רק מחצית דמי הנסיעה. אז זה שנדע איך נסעו אז. בחוסר סבלנות, חיכיתי לבוא הרכבת, דווקא הפעם בוששה לבוא, כי רבו בה נוסעים בה, ואלה ברובם הגדול היו מבני פמלייתו של הקיסר הגרמני וילהלם השני, שעמד להגיע לירושלים למחרת היום בשבת ברכיבה על סוס בדרך המלך יפו ירושלים. סוף סוף נשמעה מרחוק צפירתה הגואלת של הרכבת, ואט אט היא נכנסה לתחנה. תאי הרכבת מתרוקנים, עינינו תרות לשווא לכל הצדדים לגלות את דוקטור הרצל ובני לוויתו, והם אינם. באי הרכבת היו רק הפקידים שליוו את הקיסר במסעו והתזמורת הצבאית שלו. הבן אדם מגיע, וילהלם השני, פמליה של 200 איש, חברים. מאוד דומה למה שקורה היום עם כאלה. ועליי עשתה התזמורת כמובן רושם עצום, הן משתתפיה במדעיהם המפוארים והמצוחצחים, הן כלי הנגינה השונים, טרם ראיתי דוגמתם, ומאלה ביתר, הטוף הענק על נושא הענק בעל השפם הענק. אולם, הלב הלב נצבט. ובכן לא אזכה לראותו, יושב הילד, עומד הילד עם אבא שלו, יום שישי, עוד מעט שבת, מחכה להרצל, הרכבת מגיעה. אין הרצל. הקיסר הגיע? מה? הקיסר עצמו הגיע? הוא הגיע על סוס, הוא הגיע בשבת, הפמליה הגיעה ראשונה, הוא הגיע בשבת, וכל הקטע של שער יפו, ופתיחת שער יפו לכבודו וכו'. בסדר? אולם, חיש מהר נוחמתי, כי אבא הביא את הבשורה ששמעה מפי מנהל התחנה, והיא שרכבת זו, שבה זה אתה עכשיו ממש, הייתה מיוחדת לאנשי הקיסר, ואילו הרכבת הרגילה תבוא עוד שעה. ואין ספק שבה נמצאים הדוקטור הרצל וחבריו. חיכינו, ובינתיים ניתנה לי ההזדמנות ליהנות מבילוי נעים. עיניי וליבי נמשכו אל הרחבה שלפני התחנה, שהייתה טבולה בים של אורה, מנגוהות הענפים הדולקים שניטלו על קירות בניינה. בה הסתדרו אנשי התזמורת בסדר צבאי למצעד ברחובות ירושלים. כן, אנחנו ביום שישי אחר הצהריים כבר. השעה, שעת הציפייה מאונס, חלפה עברה.
ושוב נשמע מרחוק צפירת הרכבת העומדת להיכנס בכל רגע אל התחנה. הלב עומד, הוא מתרחב בשמחה. עוד רגע עיניי תצפנה באיש על גדולתו ורוממותו. שמעו אוזניי פעמים אין ספור מפי אבו ובאי ביתנו. אוקיי, בוא נראה מה עכשיו. הנוסעים עוזבים את תאי הרכבת, ואנו רואים אחד, לבוש בגדי תייר, כובע שעם על ראשו, והוא משכמו ומעלה גבוה מכל העם. ואחריו ארבעה אנשי לוויה, וגם הם לבושים לבוש תיירים. אין ספק הוא, זה דוקטור הרסל וארבעת מלוויו. ותכף נראה אותם, דוד וולפסון, דוקטור בודנהיימר, דוקטור שנירר ויוסף זיידנר. כל מקבלי הפנים, ועמהם אני הבן היחיד, האחד והיחיד, כי זולתי לא היו ילדים אחרים, ניגשים אל דוקטור הרצל ביראת כבוד ומקדמים פניו ופני הבאים בברכת ברוכים הבאים. ואני עמדתי כולי מוקסם ממראה פני האיש הזה, יפה התואר, גבוה, זקוף הקומה, בעל הזקן המטופח יפה, ששחור שערו בלט ביתר עוז לעומת חברון הפנים העייפים והיגעים, בעל העיניים השחורות, החולמות, המלאות זיו ומפיקים נוגה, ועצבות גם יחד. איזה יופי, איזה הדר, איזה כבוד מלכות. ניגשתי אפני והושעתי את ידי. ובראשיתו הוא, את ידו, מיארתי לקבלה ולנשקה ביראת כבוד, כדרך אחינו הספרדים, והוא להתפני אל פניי ולא יסף. כשקועים היו הוא והנלווים אליו ומקבלי פניהם בשיחה מאוד חשובה, שאז כמובן לא הבינותי ולא ידעתי תוכנה. זהו, אני עוצרת. עכשיו, מעריב. חברים, אני אקראתי אתכם ממש ממעריב, ואת כל הטקסט אנחנו נראה עוד כמה קטעים בשלבים יותר מאוחרים, כי אני חושבת שהחוויה הכל כך אותנטית של הילד, שאחרי 70 שנה כל כך חיה בתוכו, היא הדבר הכי אמיתי שאפשר לספר כאן, ובאמת מגיע לכאן דוקטור הרצל, וגם הרכבת השנייה איחרה, מכיוון ש... את הראשונה הוא פספס בגלל הפמליה, לא היה מקום. השנייה התחילו לנסוע, אבל באחת התחנות היה צריך לעלות עדר כבשים על הרכבת. הבן אדם לא מרגיש טוב, חולה. עוד נדבר על זה לאט לאט, ככה נבנה את, את הסיפור. והם עומדים בתחנת הרכבת, חמישה אנשים, ובואו נראה אותם, בואו נראה את הפמליה. הנה הפמליה. תמונה באמת שנכנסה ל... כן, נעבור לאט לאט. אתם יכולים לראות את... תכף אני אגיד כמה מילים על כל בן אדם. יהיה לנו רופא, יהיה לנו מהנדס, מה? איפה זה מצולם? איפה זה מצולם אנחנו לא יודעים. איפה יהיה לנו רופא, יהיה לנו מהנדס, יהיה לנו עורך דין כמובן, יהיה לנו איש כספים. כולם, כולם, כולם פעילים מרכזיים בתנועה הציונית. כבר אני אגיד מילה עליהם, כי אנחנו מכירים אותם. מי שבקי מאוד יודע עליהם קצת יותר, מי שקצת בקי יודע עליהם בגלל שמות רחובות. בסדר? הנה החבר'ה האלה. אז זהו, אז בוא נעשה, בודנהיימר זה בודנהיימר, אוקיי? אז בואו נעשה טיפה סדר עם, עם החבר'ה שמלווים. דקה שלא, אז ככה, קודם כל הרופא, זה הדבר הכי חשוב, הרופא משה שנירר, אם את רוצה להראות את זה בגובה, תראי את משה, תראי אותו. משה שנירר הוא הרופא אישי, חברים, הרצל היה אדם מאוד לא בריא. מאוד, בלשון המעטה, הוא באמת נפטר בן 44. בן 44. והוא לא זז בלי הרופא האישי שלו. וולפסון. וולפסון ידוע בזה שהוא ייצב את הדגל. דגל המדינה שלנו, שדגל התנועה הציונית, זה בעצם וולפסון. והוא היה ראש הבנק שהיה אמור להיווסד, בנק אוצר התיישבות היהודים.
אני רק נקודות קטנות. מקס בודנהיימר הוא באמת הבנקאי המרכזי, הוא חיבר דרך אגב את תקנות קרן קיימת, והמהנדס זיילנר הוא יציע תוכנית להפקת חשמל ממי הירדן. מישהו אחר כך ירים את הכפפה הזאת? כן, אבל יש הרבה מאוד רעיונות שמסתבר שהם היו הרבה יותר מוקדמים. כן, הרבה יותר מוקדמים. אז אגב, וולפסון, אחרי מות הרצל, הוא יהיה נשיא התנועה הציונית. אוקיי? זה, הם באמת המנהיגים, המנהיגים המרכזיים. עכשיו, אוקיי, על מה הדיון? מה הדיון? הדיון הוא איך מגיעים למלון. זה היה הדיון. זה מה שהילד הקטן, אביעזר, כשהוא בגר הוא הבין, כלומר הוא קצת נכנס לזה יותר, איך מגיעים למלון. ומה הבעיה? הבעיה היא שהרצל גם חולה וגם כנראה נקע רגל. נקע רגל ביפו, איכשהו... הוא נקע רגל ביפו כשהוא ירד מה... כנראה כשהוא ירד מהסירה ביפו. אתם זוכרים את סיפורי יפו? איך היו ככה עוגנים בלב ים וסירות של ערבים, כן? אז מה שקרה, כשהם הגיעו ביחד, הרצל והקיסר. הקיסר ירד בחיפה, הרצל יורד פה. אבל גם ביפו יורים בתותחים לכבוד בו הקיסר. וכנראה שהרצל, עם הירידה שלו, שמע ובלבל אותו, כך היה העדות שלה, של מי שהיה איתו, בלבל אותו והוא מעד, מעד נקע את הרגל. אז הוא גם חולה ברמה כזאת שאחר כך בלילה הוא אמר שדאגו לו, שהוא לא פחדו שהוא לא יגמור, יעביר את הלילה, מרוב שהוא לא הרגיש כל כך לא טוב. הקיא כל הדרך, וחברים, שבת נכנסה, מה עושים? וההחלטה היא ללכת ברגל. החלטה היא ללכת ברגל. עכשיו, בעיתונות של משמיציו, ועוד נדבר על המשמיצים, עד היום, משמיציו עד היום, אבל כבר בטווח קצר היו השמצות, אמרו שהוא חילל את השבת ונסע בקרקרה, שקר וחזב. הלך ברגל, נשען על חברה, ועוד מעט נדבר על זה. בסדר? אז אגב, לגבי ההשמצות, אני פותחת עכשיו עוד חלון קטן שילווה אותנו לערך כל היום, כל הערב. חברים, תראו, לכולם היה אינטרסים להשמיץ את דמותו או לסלף את דמותו. מה שננסה היום, להכיר את הרצל עם המורכבות ולהכיר אותו מזוויות שלא לימדו אותנו בבית ספר. והוא אמר על עצמו, קצת לפני קונגרס באזל הוא כתב ככה: התרגלתי כל כך לסילוף דמותי שאני מופתע ממש כאשר קורה באופן יוצא מן הכלל שאין מעוותים את דבריי. אמר את זה עוד לפני באזל. והסיפור הזה שכל אחד בעל עניין מעצב לו את הרצל כפי שהוא רוצה, זה ילך איתנו כחוט השני, וננסה באמת לראות את דמותו המורכבת והמרתקת. הקיסר התעקש לעשות הכל על סוס? כל המסע? אני לא יודעת עד כדי כך, לא נכנסתי לזה עד כדי כך. לירושלים הוא נכנס על סוס, אבל מה שנקרא פריצת שער יפו, שזה לא בדיוק פריצה, אלא מילוי החפיר, שלא פרצו שם שום חומה, לא הייתה שם חומה, אבל מילוי החפיר והכניסה של הקיסר בעצם לא מיועד לקיסר, מיועד לאשתו, לאוגוסטה, אוגוסטה ויקטוריה. היא נכנסה על כרכרה. היא לא תיכנס, הגברת הזאת, הקיסרית, אל סוס, פדיחה. היא נכנסה על כרכרה. בכרכרה לא יכולה לעבור במעבר הרייש הזה של שער יפו, ולכן מילאו את החפיר לכבודה, כן. בסדר? כמה ימים היה ביקור של הרצל בירושלים? 10 ימים. בירושלים 10 ימים? 10 ימים. אז אנחנו, את הסיור שלנו, זו תחנה ארוכה, אבל הייתי חייבת קצת לפתוח. אנחנו נעשה את הסיור בצורה כזו, מבחינה מתודית. בניתי את זה כמו חלקי פאזל שלאט לאט יתחברו לנו. כלומר, אל תדאגו אם עוד לא דיברתי על זה או על זה או על זה או על זה.
בנית את זה לפי התחנות, כך שבסופו דבר נקבל תמונה שלמה בעזרת השם. בסדר? עכשיו, אנחנו נצא ממתחם התחנה, נחצה את הכביש, נתבונן על התחנה כפי שהייתה, נעמוד שם בצד השני של הכביש, נתבונן על התחנה כמה רגעים עד שכולם יתכנסו, ונעלה לגבעת התנך. העלייה לגבעת התנך זה החלק הכי הרפתקני שיש לנו היום בסיור, אז אם צריך קצת עזרה, אז נעזור אחד לשני. מי שעוד צריך שירותים, כדאי לנצל. מתנצלת שאני לא נותנת... חבר'ה, אם אפשר לא לדבר בשקט ביניכם, כי זה יפריע לאחרים, בסדר? התחנה הזאת, מי שהיה איתי ביפו, למעשה זו אותה תחנה, מתחם התחנה ביפו, מתחם התחנה, מה שנקרא מתחם התחנה ביפו תל אביב, דומה מאוד, ולכאן הוא מגיע, כלומר אנחנו צריכים בדמיון בכלל לעצב את הנוף כפי שהוא היה אז. אז אם בהמשך יש פה את החאן, יש פה את החאן, החאן היה, אז תשאלו למה הרצל לא הלך לחאן לישון, כי... כן, למה ש... היה חאן, החאן היה, החאן הוא טורקי. לא, לא, החאן היה, החאן היה, כשהרצל מגיע החאן היה, אבל חברים, זה חאן של ערבים, דפוק, מסריח, כאילו, תחשבו מה זה חאנים, זה לא, זה לא בית מלון. איזה מלון? הוא, זהו, אז הוא ילך למלון קמיניץ, למלון קמיניץ, ופשוט חסתי על לשגע אתכם, מי שירצה בסוף הסיור, ועוד יהיה לו כוח, אני נסיים באזור מתחם של הקיסר, מי שירצה מאוד, אני אוכל לקחת אותו למלון קמיניץ, כי הבניין עומד קרוב לדוד קאר. לא, היה גם קמיניץ ביפו, הערה שלך מאוד נכונה, מאוד נכונה, אבל זה קרוב מאוד לדוד קאר, במשולש הזה שנוצר בין הנביאים ליפו, באמצע, בתוך המשולש הצר הזה, עומד עד היום מלון קמיניץ. מקום מאוד מאוד מרגש, רק הוא מחייב עוד הליכה ואני לא רוצה להתעלל בכם. אז מי שירצה אחר כך לראות, אני בשמחה אקח אתכם לראות. בכל אופן, לכאן באמת הרצל מגיע, ומכאן הוא צריך להגיע למלון קמיניץ. אני לא יודעת בדיוק איך הוא הלך, יש כמה אופציות, אבל אנחנו נעלה לגבעת התנך, ומשם נקבל איזושהי פרספקטיבה ונקרא מדבריו איך הוא חווה את ההליכה הזאת. אז עכשיו אפשר לדמיין שאנחנו לא כרגע ביום חמישי אלא בשבת, בליל שבת. השבת נכנסה, הירח עולה והבחור הולך, נשען על שני חבריו והוא צריך ללכת מרחק... מזוודות נשארו פה? לא, השאלה מעולה. אבל שאלה מעולה. מרחק לא מבוטל. הוא צריך ללכת עד למלון קמיניץ. ליד הדוידקה בקיצור. ליד הדוידקה זה מרחק לא מבוטל. ממש קשה, גם לנו זה יהיה קשה. במיוחד כשלא מרגישים טוב. עכשיו, במיוחד עם נקע ועם חום ומקי. אבל אם רוצים זה לא אגדה. מקסים. עכשיו תסתכלו, כשאתם עוברים, תסתכלו על הדופן של הקומה למעלה. התוספות האלה הן מאוחרות יותר. תמחקו אותם הגל הזה. אתה יודע מה, 1929. כן. אני לא מרחיבה על זה. אבל מאחוריו תוכלו לראות את השם המקורי של התחנה של ירושלים, עברית, ערבית ואנגלית. אז בואו נתקדם, תראו שזה חקוק, סתם פרטים נחמדים, גם בלי להדריך יותר מדי על התחנה, אבל נחמד לשים לב לפרטים, פרטים נחמדים כאלה. חפש את הדרך עלייה? לא, אני מכירה טוב את הדרך עלייה, תאמין לי, גם עשיתי את זה היום עוד פעם. אה, כן? עשיתי את כל המסלול עוד פעם היום. הלכתי מכיכר ספרא לבוט, נענוג. כן. הנה, אנחנו נעלה כאן בזהירות, את השעה הנהדרת הזאת, אנחנו מסתכלים מולנו הר ציון, רק ככה
תצפית קטנה רק למה שרלוונטי לנו כרגע. מתחתנו מלון הר ציון, ואנחנו נעבור לידו ונתייחס, כי אחד הדברים שיעניינו אותנו, שלום אפילו, לא אמרתי לך שלום, שלום. אחד הדברים שיעניינו אותנו זה מה היה הנוף שהוא ראה? כלומר, מה הייתה ירושלים שהוא ראה? למה הוא שם לב, למה הוא פחות שם לב, ומה הוא ביטא ביומניו ובכתביו? הרצל כתב המון. וזה אחד הדברים הטובים שיש לנו מהרצל, שאפשר לקרוא את הדברים בטקסט, לא חייבים לקרוא מה אומרים עליו, כדאי לקרוא את הדברים עצמם ומתוכם ללמוד הרבה מאוד. אז הכנסייה הסקוטית לא הייתה אז, היא שנות ה-20 של המאה ה-20 כבר. מה שעוד לא היה, מה שכן היה, זה היה כנסיית הגואל, כי בעצם התירוץ הרשמי של וילהלם לבוא לארץ, זה התירוץ, תמיד צריך תירוץ, חנוכת כנסיית הגואל. לא, אז הגבוה זה סן סלוודור, זה הכנסייה הגבוהה לא קשורה אליו, אבל עם האפור זה סלוודור, אבל מימין אתם יכולים לראות עוד כנסייה עם האחרות פחות שפיצי כזה. הלבן, כן. לא, הפיגומים משמאל. לא, הפיגומים, אתה רואה את מגדל דוד, משמאל רחוק יותר. אתם רואים את כנסיית הגואל היא לבנה. אז הוא בעצם בא כדי לחנוך את כנסיית הגואל. מה? למה צריך תירוץ לבוא? סיבה למסיבה, אתם כבר. הוא היה צריך תירוץ לבוא, בעצם הוא הולך לבסס עוד יותר את הקשר שלו עם הסולטן. יש לו הרבה תוכניות כאן, כן, אבל הוא צריך תמיד איזה סיבה להגיע. וגם שום קדושה, לא מנתם קדושה. הם רוצים, אנחנו מדברים על תקופה חברים של המעצמות, של דריסת הרגל בארץ ישראל. האימפריה העותומנית הולכת, האיש החולל, הבוספורוס, הוא הולך למות, הוא גוסס כבר. ולכן חשוב להם מאוד מאוד לשים פה טביעות רגל, כל מעצמה, מגרש הרוסים והצרפתים מנוטרדם והגרמנים וכל, כולם, הבריטים, כולם מנסים, ותחרות מי ינצח. מי שבסופו הדבר ניצח, יודעים, זה הבריטים ל-30 שנה של מנדט, אבל זו הייתה התחרות ביניהם, והגרמנים רוצים את זה. והם הולכים בכיוון של הידידות עם הסולטן, לא נגד הסולטן, אלא עם הסולטן. ואוקיי, עכשיו, מה עוד? הסולטן גם רוצה ככה לפרגן לבן אדם, אז הוא נותן לו חלקת אדמה מאוד מאוד מרשימה, שנמצאת בעצם במקום שיום הדור מיסיון. זה הדור מיסיון, כן? גבירתנו הנעמה, להר ציון. הדור מיסיון לא היה קיים אז. זה למעשה חלקת אדמה שהסולטן נותן הסולטן נותן לקיסר, והקיסר בטובו נותן את החלקה לקתולים, והם יקימו את הדור מיסיון. עכשיו, איך אותם גרמנים קתולים שיבואו ויקימו את הכנסייה הזאת, איך הם יכירו טובה ותודה לקיסר? בצורה מאוד מאוד פשוטה. שימו לב לכיפה של ה... לא לחרות, אלא לכיפה, ושימו לב לאדון וילהלם, לקסדה. חברים, שימו לב. כנראה זה לא בדיחה, זה נראה בדיחה, אבל זה לא בדיחה. אוקיי? אותנו זה מצחיק. הנה, תראה את הקסדה של הקיסר. זה הצ'ופצ'יק, זה כל הכיפה הזאת. הכיפה היא כמו הכובע שלו. מה? לא. הטורקים נתנו את זה לגרמנים, והגרמני וילהלם נתן את זה לקתולים, והקתולים בנו את הכנסייה, והם רצו לעשות מחווה לקיסר שנתן, בחר מכולם לתת דווקא להם את ה... ברור שייתן לקתולים, למי הוא איתן בגרמניה, אבל לא משנה, כן, לא משנה, הנה, ככה. אוקיי, בסדר? אז זה קטע אחד. עכשיו, בכלל, למה, מה? מתי אז בנו אותה?
מתי נחנכה, אני לא זוכרת מתי נחנכה, לא זוכרת להגיד לך בשלוף. לא זוכרת להגיד לך בשלוף. לא, לקח כמה שנים. בעצם הוא קיבל את האדמה הזאת, וניח אבן פינה, רשמית. לקח כמה שנים, להתחלת המאה, המאה העשרים. בסדר? שנה מדויקת לא יודעת. כן, גוגל, תודה, גוגל. כן, אין בעיה, זה לא כל כך משנה, רק הסיפור הוא כאן הסיפור המעניין. אוקיי, אז יפה. אז מה בעצם, הדבר הכי חשוב שלנו, מה הקטע הזה של הרצל עם הקיסר? זה בעצם השאלה הגדולה. מה הקשר, מה היה מערך הקשרים, ולמה? נכון שהקיסר עשה מאמץ מאוד גדול לבוא לארץ ישראל כשהרצל נמצא. זה נשמע מאוד טוב, אבל לא, זה היה הפוך. חברים, אנחנו מדברים על שנים שאין ואין שום מסגרת של האומות המאוחדות בצורה כזו או אחרת, חבר הלאומים וכל מיני כאלה, זה עוד לא קיים. מה שקיים זה בעצם המעצמות הגדולות. המעצמות הגדולות. וחברים, מלך העולם אז, זה היה וילהלם השני. הוא היה מלך העולם. ומלך העולם הזה, בקשר, במערך קשרים עם, עם הסולטן. הסולטן הוא כמובן לא באותו מעמד, אבל יש לו מערך קשרים. ובעצם, הרצל, ששנה קודם, היה קונגרס באזל, הראש שלו הוא ראש מדיני מובהק. הוא לא מתייחס, כל הקטע הזה שכבר, חברים, יש כבר 55 אלף יהודים בארץ, יש 20 מושבות, כבר יצאו מהחומות איפה שאתם לא רוצים, בירושלים יצאו מהחומות, בחיפה יצאו מהחומות, איזה חיפה? חיפה עוד לא קיימת. ביפו, חיפה קיימת, אבל עוד לא, אבל ביפו יוצאים מהחומות, כבר יש לנו תנועה מאוד משמעותית בארץ, אבל את הרצל זה לא משכנע. הוא אומר, חברים, העם הזה צריך סמלים גדולים, העם הזה צריך לבוא לפה בגדול, עם צ'רטר, עם אישור של האומות, של המעצמות הגדולות, העם צריך דגל, הוא צריך חבל ארץ לחקור אותה או לקנות אותה, לבוא בהמוניו. הוא הולך בגדול, הוא הולך על אקסטרים. שואו גדול, שכל העולם יראו אותו. זה לא רק שואו, אני לא חושבת שזה שואו גדול, לא. הוא חושב שזו הדרך הנכונה להקים מדינה בארץ ישראל. לא דונם פה ודונם שם, הוא בהתנגדות לדונם פה ודונם שם. הוא אומר, זה לא השיטה. גם בירושלים וגם במקווה, הוא נפגש כל הזמן עם קיסר. וגם בירושלים. תכף נדבר רגע על הקיסר. הוא עושה דרווין, הרבה... רגע, תכף נדבר רגע על הקיסר עצמו, אבל קודם כל צריך להבין את הראש. הראש שלו עכשיו, להגיע אל הקיסר ולהגיע למצב שהוא ישפיע על הסולטן, לתת לו את ארץ ישראל, אפילו בחכירה לטובת העם היהודי. זו המטרה שלו, שיהיה את האישור הזה, ואז להביא לפה את ההמונים. זה הרעיון של הרצל. כלומר, הוא צריך את הקיסר בשביל הסולטן, בסדר? כי הוא יודע שהסולטן יתנגד, הוא לא ייתן. הוא צריך את ההשפעה של מלך העולם וילהלם השני. עכשיו, איך הוא יגיע לקיסר? חברים, עם כל הכבוד להרצל, הקיסר עוד לא יודע מי זה הרצל, הוא עוד לא ראה אותו על המרפסת בכל מקום. אין לו מושג, הוא לא התפעל כמו ילד בן השמונה. כן, רם מחה, הוא לא, מי זה? הוא עיתונאי, הוא עורך דין, הוא מכנס קצת יהודים, הוא כותב פה ושם מחזות. זהו. מי הוא? הוא לא מגרמניה. מה? הוא לא מגרמניה, הוא מאוסטריה. נכון, הוא בכלל מהונגריה, ואחר כך אתה מדבר עליו, אחר כך הביוגרפיה שלו, לא משנה. אז מה? אז איך הוא מגיע אליו? אז הוא מחפש מי ישפיע על הקיסר. מי ישפיע? הוא עושה שיעורי בית, הבן אדם הזה, הבן אדם גאון, חוץ משהוא נביא, הוא גאון, הוא מחפש מי משפיע על הקיסר. מי משפיע על הקיסר? לא אשתו, מי חשבתם? מי שחשב להגיד אשתו? לא נראה לי שבעניין הזה. לא, יש לו דוד. הדוד הזה, קראו לו הדוכס הגדול של באדן. הדוכס הגדול של באדן, לא משנה, הוא היה סטטוס אחר. יש מרחצות רומיות. כן, לא משנה, הוא היה דוכס באיזשהו חבל ארץ, לא משנה כרגע, בגרמניה. והוא כנראה
הרצל לוין, שהוא דמות מאוד משמעותית, כלומר, אם הוא יגיד מילה לקיסר, הקיסר ילך איתו. וזה מה שהוא עושה. והוא מגיע אליו, אליו יותר קל להגיע, משכנע אותו, מדבר איתו על החזון וזה, והוא מתלהב, והוא כותב לקיסר, ואומר לו, תקשיב, יש ציונוזמוס כזה, מין מחלה כזאת של יהודים. יש כאן איזה בן אדם, עושה לי רושם טוב, מה אכפת לך? תדבר איתו. והקיסר, שמאוד מכבד את דודו, כותב לו מכתב, ובמכתב כתוב ככה, ושימו לב, שימו לב, תחזיקו חזק. המרץ היוצר של שבט בני שם, לעניינים טובים יותר ממציצת דמם של נוצרים, הבן אדם אנטישמי, אני לא אקרא לכם את כל מה שהוא כותב, אבל זה רוח הדברים. ואז הוא באמת חושב שזה רעיון טוב שהם יהגרו למזרח. אה, מצוין, מדהים. ושם ודאי ימצאו להם עיסוק ראוי יותר שאין סופו בכלא. דילגתי קצת. יודע אני, כותב לו, הקיסר, כי 9/10 מכל הגרמנים יסטו מעליי בגול נפש, לכשיתברר להם שאני אוהד את הציונים ופורס חסותי עליהם. אבל עליי לציין, אדם מאוד איש אמונה, כי אלוהים יודע יותר מאיתנו, כי היהודים רצחו את הגואל, והוא אף העניש אותם על כך. אבל אלוהים לא התיר לא לאנטישמים ולא לאחרים, שימו לב, לטפל בהם ביד קשה על פי דרכנו. מטעם זה התערב לטובתם אצל הסולטן, שכן נאמר בכתבי הקודש, חברים, זה הוא גם רב, קנו לכם אוהבים בכסף, עשו יד אחת, אף עם המון רשע. אוקיי, הבנתם את רוח הדברים? קיצור, וילן אומר ככה, דווקא לא רע להתפטר מהם. להתפטר מהם. ואתם יודעים, חבל שיהודים לא הרימו את הכפפה הזאת, בואו נאמר באופן... דרך אגב, כשיהיה ליל הבדולח, ואנחנו אוטוטו ליל הבדולח, לנובמבר, כשיהיה ליל הבדולח, הקיסר יגיד, אני פעם ראשונה מתבייש שאני גרמני. כלומר, גם לקיסר הזה היו גבולות, היו גבולות. זה היה אנטישמי והיו לו גבולות. היו לו בהחלט גבולות. בכל אופן, הוא לא מת כשהיה לבדולח? הקיסר? כן. לא יודע, מתי הוא מת? גוגל תבדקו. הוא 38, ואני חושב שהוא כאן נפטר. לא, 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 לא. יש עדות שלו. לא, לא, זה בטוח. אחרי ליל הבדולח זה ציטוט שלו, אבל יהיה כאן מי שיבדוק בגוגל. איך אני אוהבת שעושים לי מה שאני עושה לאחרים, בודקת כל הזמן בגוגל. דרך אגב, אני אלמד אתכם פטנט כמורה דרך. אני הרבה פעמים בודקת בגוגל לפניכם. מה היה המעמד שלו, של הקיסר, אחרי מלחמת העולם הראשונה? לא יודעת, אל תשאלתי כאלה שאלות מסובכות. אוקיי, בכל אופן, אוקיי, אז זהו, בכל אופן, הרצל היה מודע לאנטישמיות, גם בזה. בכל אופן, תעזבו, הוא פגש אותו. הוא פגש אותו, חברים, באיסטנבול. מה? ב-40, כי עכשיו אני רואה ציטוט, דברים שהוא כתב ב-40, ב-40, מי פגש את מי באיסטנבול? רדקה, ב-1940 וילהלם כתב יד האלוהים יוצרת עולם חדש, באמצע המלחמה. הוא כתב את זה לאחותו, היהודים מגורשים מכל המדינות, אותן הם דרדרו לעוינות כלפיהם. חבר'ה, יש בזה אמת. יש בזה אמת, אל תגידו, אבל לא ניכנס לזה. יש בזה אמת, אל תהיה זה. בכל אופן הוא התווכח איתו הרצל, הוא גם כלפי הרצל, הם נפגשו באיסטנבול, היה להם שיחה, שם כנראה הייתה שיחה אמיתית שהיא לא מתועדת עד הסוף. הרצל כותב קצת על זה ביומנו, היה להם שיחה, ואז הם קבעו להיפגש בארץ. חברים, ובגלל זה הוא מגיע. בגלל זה הוא מגיע, כלומר כשהוא יפגוש אותו במקווה ישראל עם התמונת הפוטושופ הזה שנדבר עליה אולי לא עכשיו, הוא כבר מכיר אותו, הם מכירים אחד את השני, בסדר? כלומר קבעו להיפרגש בארץ ישראל. אז זהו, אז זה קטע אחד, הקיסר, מה הוא עושה כאן וכולי. עכשיו, מה קורה כאן, משהו בדרך. ואז קטע מאוד מאוד מרגש. אני רואה עוד פעם את אביעזר, קטע קטן הפעם. הנה היינו יוצאים מתחנת הרכבת.
הנה אנו מתחילים לרדת בדרך המלך לעבר בריכת הסולטן וגיא בן הינום. לפתע נגלה מחזה בל יישכח. הרחק הרחק באופק, לצד מזרח, הרי מואב, המאולפים צעיף דק, רווי סוד ורז. וקרוב יותר חומת העיר העתיקה, שבפינתה הדרומית-מערבית, אפשר לראות אותה מפה. ועל הכל שפוך רוח עיוור וערך של הירח המלא. אז היה ממש אמצע החודש. המחזה עשה על הרצל רושם עמוק. הוא נשאר עומד תקוע במקומו. עיניו החולמות, מבטו החודר נושאו למרחקי ולמרחבי האופק. הרצל היה מרוגש עד עמקי נפשו, ועיניו התחילו זולגות דמעות, שהתגלגלו אט אט על חייו, וחדרו לתוך שערות זקנו השחור. שעה ארוכה נשאר דוקטור הרצל עומד כך, מבלי להוציא עגה מפיו. רק המילה ירושלים דובבו שפתיו. וכל מלוויו נשארו עומדים כמסומרים במקומם. בדומיה ובחרדת קודש הסתכלו על איש החמודות השקוע בשרעפיו הנוגים, שהציפו בזרם חם את עיניו, והדמעות זלגו וזלגו. וזכור אזכור, היטב אזכור, ליל ירח היה אז, מתקרב הוא הירח אל רום הרקיע, בחצותו לו נתיבה בין רבבות הכוכבים. הכל היה ספוג תפארת עוד שירה ופיוט, הכל היה רך ועדין. דומם צעדנו כמוקסמים, כמאופנטים נמשכנו אחריו, אנו הצועדים איתו. וכולנו הרגשנו עצמנו במצב של עליית נשמה. ביומן שלו, הרצל כתב אחר כך, על אף הלאות, עשתה לה ירושלים באבק הלבנה עם סרטוטיה הנהדרים רושם אדיר, נפלאה היא הבבואה של מצודת ציון של מגדל דוד. זה ט"ו בחשבון בערך? כן, זה ט"ז, אני חושבת זה היה. הם ראו מהכיוון הזה? כן, כן, הם באו איכשהו מכאן, זה בערך הנוף שהם ראו. איפה היה המלון? רגע, המלון הוא עוד לא יודע כמה זה רחוק. עכשיו, חכו, זה לא נגמר. ראו את הפינה הזאת, בוודאי. בוודאי, יכול להיות אבל שיראו את זה יותר מלמטה. אני רוצה אבל להקריא לכם קטע מדהים שמצאתי באלטנוילנד. מצאתי אותה באלטנוילנד. דקה. עכשיו, מי שלא קרא את אלטנוילנד, אני ממליצה בחום לקרוא, הוא לא קל לקרוא, זה מאוד שפה ככה של פעם, אבל מאוד מרגש. ואז הוא מספר ככה, היה הלילה כשהגיעו לירושלים, זה בכלל סיפור כאילו על מישהו אחר, כן? כביכול. ליל ירח פלי. לזזל, מה יפה קרה, לא משנה, אני אף פעם לא צריכה לקרוא את השם הזה הגרמני בכל. העגלה שנסעו בה מתחנת הרכבת אל המלון, הנוסע הייתה להתעכב ולעמוד על פי פקודתו. ועל המשרת פרקד, אתה תישאר על הדוכן, ולאותו הגמל בצורת הרכב, תגיד שיסע לאיתו אחרינו. ברגע נלך כברת ארץ קטנה, דוקטור. אוקיי, ואז ככה. ירושלים, אמר פרידריך בקול חלוש ורועד כמו לנפשו. והוא לא יכול בשום פנים לבאר לעצמו על שום מה זיזעו אותו כל כך מראות העיר הזרה הזאת. אולי זיכרונות הם שקמו מימי הילדות הקדומה, מתוך מילים שנשכחו, פסוקי תפילה ששפתי אבא לחשו פעם. לילה נשכח שלהתקדש חג הפסח עבר וחלף על פני נשמתו, ופסוקים עבריים מועטים שהיו עוד זכורים לו עלו על אוזנו כצלילים רחוקים. לשנה הבאה בירושלים. והוא ראה את עצמו פתאום נער קטן, מהלך לצידו של אבא אל בית התפילה. הו, האמונה מתה, הילדות מתה, אבא מת. ולפניו מתנשאות חומות ירושלים, בברק אור ירח כמו באגדה. זרם דמעות חם הציף את עיניו, לא ידע נפשו. נשאר עומד, והדמעות זרמו לאיתן על פני לחייו. מי כותב את זה? זה רומן שכותב הרצל.
זה רומן שהוא כתב, הוא כתב את זה שנתיים כמדומני אחרי הביקור הזה. רומן שהרצל כותב, מאוד מאוד מרגש. אבל תראו את ההדהוד של החוויה, ואגב יש עוד כמה עדויות על אותו מעמד, כל העדויות אותו דבר, כלומר כולם מתארים את אותו, לא רק הילד, את אותו דבר, ואיך זה בא לידי ביטוי אצל הרצל בכתבים שלו, שהוא בעצם מעדד את עצמו. אז הזיכרונות האלה של בית אבא חברים, שאומרים, ועוד נדבר על זה, אומרים כן, מתבולל, מה פה, מה שם, חברים, הנקודה היהודית היא לא נולדה פתאום אצל הרצל, היא הייתה שם תמיד. בוא נדבר על השורשים שלה ואנחנו נהיה מאוד מאוד מופתעים היום. אז אנחנו נרד, נמשיך. קצת פחות הרפתקנים, מבטיחה לכם. תעזרי לי, יופי. אז תעזרי לי בזה. כן. גבעת התנ"ך, לא אמרנו. בן גוריון רצה להקים פה מוזיאון תנ"ך עולמי. והקדישו את ה... לזה זה היה מיועד. זה לא... בקיצור, לא עלה בי... זה לא קרה. אז החליטו להשאיר את זה, תודה רבה. החליטו להשאיר את זה כמין פינת טבע עירוני. ממש ממש טבע עירוני. אנחנו רואים עכשיו את הטבע העירוני כי זה בדיוק העונה של הכביכול כלום, אבל תבוא לפה בפריחה או משהו, זה פינה שכל מה משתנה ומאוד מאוד מעניינת. אתם יודעים פה ממש פה כלליות, רק הפוך. כן, תעזוב, יש פה כל מיני, תעזוב, לא נתעסק על זה. כן, לא מעניין, כן. כאן בהמשך יש את עוד מעט תהיה מרקל, כל המערכות הקברים, יש פה דברים, אבל לא כרגע. אני רק רוצה בבקשה שתלכו אחריי, כי אני פשוט יודעת איך לרדת, בסדר? חוזר את העבודה של ההוספיטלרים הצלבנים, שהם היו מסדר צלבני, אנחנו מדברים על כמה מאות שנים לפני כן, שהתעסקו בעזרה לעולי הרגל ולצליינים וכולי, עזרה רפואית. והם לקחו את זה על עצמם, סנט ג'ון, והקימו כאן בית חולים לעיניים, כבר ב-1882. כלומר, הרצל מגיע, הקימו אותו קודם, אבל ב-1882 כבר הבניין הזה עמד. הקימו אותו בבניין אחר, וזה הבניין מאוד מאוד יפה, מאוד מרשים וכולי. עכשיו, למה אני מציינת את זה? עוד מעט נדבר על הרושם של הרצל מירושלים. ואני רוצה להקריא, כבר להקדים במשהו מתוך היומן שלו, והוא כותב ככה: כשערער בך בעתיד ירושלים, לא יהיה זה בהנאה. המשקעים האפלים של 2000 שנים, ספוגות חוסר אנושיות, חוסר סובלנות וזוהמה, רובצות בסמטאות המצחינות. יש לזה המשך קצת יותר אופטימי לגבי התוכניות שלו לגבי ירושלים, אבל אני אתייחס לזה לא כרגע. הוא מתייחס בעיקר למה שקורה בתוך העיר העתיקה, הוא די מתעלם מהשכונות החדשות, ונדבר עוד על השכונות החדשות. עכשיו, למה אני מקריאה את זה דווקא פה? מכיוון שהבעיה הרפואית הגדולה ביותר, היו שתי בעיות גדולות בירושלים מבחינה רפואית. אחת, מות תינוקות. מי שהיה איתי השבוע בסיור הבנאים, הייתי עם הבנאים, אז לאמא בנאי נפטרו 4 ילדים בשכונת הפחים. ועל רקע זה הסבא בנה להם את ברחוב האגס 1 את השני חדרים, כי ראה את האמא הזאת קוברת 4 ילדים. זה בעצם אחים של יוסי גברי וכולי. ועל זה אנחנו כבר מדברים בתקופת המנדט. אז תבינו מה קורה 50 שנה קודם, המות תינוקות, שזה היה משהו נורא והיום, ומחלות עיניים.
שבאמת אנשים התעברו על ימין ועל שמאל, ואתם כולכם מכירים, אני מניחה, את לונץ, אותו מורה דרך ידוע היהודי שהוא היה עיוור, אבל המון המון עיוורים היו כאן. עכשיו אתם מבינים שעיוור... מה? לונץ, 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 כן. הרבה מאוד עיוורים היו בירושלים, כן? ועיוור נחשב לזיהום, זיהום עיניים, אין אנטיביוטיקה, ובאמת... מחלת עיניים בשם טרחומה. אני יודעת, אני יודעת, אני בכוונה לא נכנעת. אני יודעת, אוקיי, אני אוסיף, אני יודעת את זה. אני יודעת, לא רציתי לקראת את זה יותר מדי, לטרחומה, שגם היום זה אימת. אימת הרופא עיניים, אימת הרופא עיניים, כן, ואנשים פשוט התעברו על ימין ועל שמאל, ולכן אנחנו מכירים, כן, רופא עיניים, דוקטור טיכו, דוקטור טיכו הוא המפורסם ביותר, אגב הוא לא החשוב ביותר באותה תקופה, הוא לא חשוב ביותר, הוא קראה לו יותר רייטינג, אבל הנה הם כאן מקימים בית חולים למחלות עיניים, וכל הזוהמה הזאת, כלומר, הניסיון הזה להתגבר על המחיר הכל כך כבד הזה של חוסר ההיגיינה והלכלוך והצפיפות וכו', לזכותם, הם לא היו מיסיונרים, זה מאוד חשוב להגיד, הם קיבלו את כולם, קיבלו, ובחנוכת הבניין היו גם רבני ירושלים וראשי העדות הנוצריות והמוסלמיות, כולם היו כאן, כמו שדוקטור טיכו היה ידוע בזה, כן? כלומר, טיפלו בכולם, נושא עיניים היה הבעיה הכי בוערת של ירושלים, חוץ ממות התינוקות, שזה כמובן, אוקיי? אז הרצל מדבר על הזוהמה הזאת, והוא מאוד מזועזע מזה, כי הוא גם, אחר כך נדבר על זה שהוא גם מסתובב בעיר העתיקה והוא חווה את הנחשלות וביטא אותה מאוד מאוד מרשים בכתבים שלו. בואו. אנחנו נעבור ליד בית אות המוצר, שזו הרחבה של בית החולים. בית החולים היה צר מלהכיל והקימו אגף חדש, קצת יותר מאוחר. פה, זה בית החולים. כן. הוא נטוש, לא? הוא לא נטוש, זה מלון הר ציון. הוא סגור כעת, אני מניחה שהוא התחדש. הוא מלון יפה. הוא מלון מהמם. שם הסאונה, חמם. הוא מלון מהמם, באמת מהמם. בזמן המנדט הבריטי עוד היה בית חולים פעיל? כן, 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 כן. הנה, זה בית אות המוצר, חברים. אוקיי? מאוד יפה. יש כאן סדנאות אומנים, יש פה אומנים, פינה מאוד יפה, הם עושים גם סדנאות פה. אני לא נכנסת כי לא ביקשתי רשות, אנחנו קבוצה מאוד מאוד גדולה, אבל זה מקום מאוד יפה, מאוד מעניין, סדנאות מעניינות, חנויות מעניינות, יוצרים מעניינים. ממשלתיים. מי הגוף כאן אני לא יודעת, אבל... יש לזה הנהלה לבניין עצמו, אני לא יודעת, בדיוק לא התעמקתי בזה, אבל הבניין הוא בניין, אגב יש בפנים גם סמלים של המסדרים הצלבניים וזה מאוד מעניין, אתר מאוד מעניין בפני עצמו, סניף או המשך או הרחבה של בית החולים למחלות עיניים. כן, כן, בטח, בטח, זו דרך חברון. זו דרך חברון, בוודאי. עכשיו, החאן שלא נכנסנו אליו, התפקיד המרכזי שלו היה לתת שירותי דרך בעיקר לנוצרים שהולכים בין כנסיית הקבר לכנסיית המולד בבית לחם. הנה, אפשר לראות עכשיו את סן סלבדור המואר. ראינו אותו מקודם חשוך. העירו אותו מאוד מאוד יפה. אתה בגוף של איזה מדינה? לא זוכרת. לא יודעת, זה נשמע ככה, אבל לא נראה לי, אני לא יודעת, לא בדקתי. לא בדקתי. לא יודעת.
לא יודעת, לא בדקתי. כן, גוגל, כמו כולם. יד ועוברים ליד, וכאילו העין כל כך רגילה לראות שאנחנו לא מתבוננים, מאבדים את האפקט של ההתבוננות. אז האנדרטה הזו על קו הגבול 1966, על קו הגבול אל מול העיר העתיקה, אל מול הצד הירדני, למרות שהר ציון שלנו כידוע. מי שעושה אותה זה באמת טום מרקין, אבל מי שיזם את זה זה היה אייבי נתן. ב-66? ב-66. כן, ברור. עכשיו, הדבר המעניין, תשימו לב לעיצוב, יש כאן אבן טבעית. אבן, מה? נשק, כן, כן, רגע, דקה. יש כאן אבן טבעית, גוש ממש נלקח משבטה, עם הצורה המקורית, וזה נראה כאילו מרחף. האבן הזאת היא הרי שוקלת המון, אבל היא נראית כאילו מרחפת, תשימו לב, עיצובית, והיא למעשה יושבת על בסיס ברזל, שאם תסתכלו תראו שיש שם גם כלי נשק וגם כלי עבודה, בבחינת וחיטטו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, וגם הכתובת, וזה גם מופיע כאן. עכשיו, הדבר המעניין, מי שמסתובב באירופה רואה הרבה מאוד עמודי ניצחון, וכאן אין לנו, כן, אובליסקים, כן, לא מדברת על שערי ניצחון, אלא אובליסק, אלא משהו שעומד, יש לנו גם בארץ כאלה, בגשר עד הלום יש לנו אובליסק כזה. אני אומר לכם, היא מרגישה מוניטור, מחוברת לדו כיוון. אבל זה, כן, האח הגדול. תודה. בכל אופן, בעולם יש הרבה מאוד עמודי ניצחון, וכאן אין ניצחון, גם אין כתובת אל העמוד הזה. אין ניצחון. כתובת יש. כן, אבל בחיטטו חרבותם לעיתים, אבל לא כתובת ניצחון, כי באמת יש כאן איזושהי כמיהה באמת לשלום, ואיזושהי אמירה כזאת. עכשיו, המעניין הוא שכשהלכו לעשות את הגשר, אחרי המלחמה, אחרי 67, אז התחשבו ביצירה הזאת, וזה מאוד מעניין בעיניי, סדר הדברים, כלומר שכן. אז אני אומרת, בפעם הבאה שאתם עוברים, משפחה וזה, יש לכם משהו להגיד. אני רוצה להראות לכם עוד משהו, שאומנם לא היה כאן בימי הרצל, אבל יהיה שנתיים אחר כך, וממש מתחשק לי להראות לכם. נעלה ביחד על הגשר, אנחנו מיד נחזור, אבל נעלה רגע על הגשר, כי מהגשר רואים יותר טוב. לגיא בן הינום, אני יודעת שהיה סיור כזה, סיור, אני מניחה שרבים היו, אבל אני בכל זאת לא יכולה שלא לא להתייחס לשכונה שהייתה כאן בתווך. שמה. בין בתי שמה, יפה. בין, אתם יודעים אגב, זה שם העברי של בתי שמה? שמה. יש שערי ציון. יש פרוטוקול של העירייה שמחליפים את השמות של השכונות, ושמה, נשאר שמה. שמה. שערי ציון. אז מה שנשאר לנו בשכונה הזאת, זה בעצם המכלול כאן של הסינמטק, הבסיס של המכלול של הסינמטק, ומהצד השני המרכז למוזיקה שנמצא בצד השני. ואלה בעצם לא היו הבתים של היהודים, זה היה הבתים של הערבים בשוליים של השכונה היהודית. השכונה היהודית מוקמת פה שנתיים אחרי הרצל, זה מעניין, הרבה פעמים שוכחים אותה, שנתיים אחרי הרצל, כאן במרכז העמק, ולידה או בשוליים שלה יושבים, מקימים ערבים עשירים כמה בתים, ובעצם הם חיים
פחות או יותר ביחד. מי שמקים אותה זה באמת משפחות, כמובן רובם יוצאות העיר העתיקה, קורדיות, חלק קורדים וספרדים מקבוצות שונות. תוך 25 שנה יהיו כבר 70 משפחות כאן בעמק. כלומר, זה חתיכת שכונה, לא, בכלל בכלל לא מבוטלת. ומה שקרה במהלך שנות ה-20 וה-30, בגלל ענייני ביטחון, אנחנו מכירים את כל ענייני המאורעות שהיו, אז השכונה הולכת וננטשת. אנשים לא מרגישים פה, לא, הם מרגישים לא בטוח. אחרי מלחמת העצמאות, האזור כאן למטה היה בשליטה ישראלית. חשוב לדעת, הוא היה בשליטה ישראלית בניגוד לשכונה אחרת שעוד מעט נעבור שם, אבל הירדנים היו צולפים, כן, זה היה כתובת נחמדה, אתם יודעים, תמיד היה משוגע תורן שהיה צולף ב-19 שנים האלה. השכונה הלכה ונעזבה, אבל במקומה מי שנכנס היה, כאילו נכנסו עולים חדשים, כלומר כל מיני, אתם יודעים שאתה, אחרי הקמת המדינה עם כל הגל הגדול של העלייה, אז שמו עולים בכל, פלשו. כל כפר, לא רק, לא פלשו, בכל כפר ערבי נטוש, בכל שכונה על הגבול, בכל מקום שיהודים עזבו כי פחדו, אז שמו שם עולים חדשים, אבל באמת המקום הזה, איכשהו הם שרדו עד ששת הימים, ובששת הימים באמת פינו את כולם והפכו את הכל לפארק אחד גדול וכולי. אבל כדאי לדעת שהייתה כאן שכונה במשך הרבה שנים, שכונה משמעותית, והיו אנשים שגדלו כאן ויש להם זיכרונות וכולי. ומה שכן השאירו דווקא את הבתים הגדולים יותר, הערבים, שהיה להם נוכחות, הם היו ברמה הרבה יותר טובה של בנייה כמובן, ואיתם כבר עשו כל מיני דברים כאלה לטובת הציבור. אז אמרו לנו שהמרכז למוזיקה היה בית כנסת של השכונה. כן, בדיוק. אז זה לא חסד כאן רזולוציות כאלה, אבל רק מי שלא מכיר ולא היה בסיור ולא התעסק עם זה, אני חושבת שזו זווית טובה לראות את הדברים ולחשוב על זה. גם למטה, כן, וגם בצד שני למעלה, נכון, נכון, תודה שאתה אומר, יש עכשיו באמת, כן, סוג של שיקום יהודי של כל מיני מקומות, אתרים שננטשו, וזה יוצא מן הכלל, חבר'ה של עיר דוד. המבנה של סינמטק זה מבנה חדש, זה לא מה שהיה. אבל הבסיס הוא הבסיס של בתים ערבים. כן. אתה משיך כמו משהו לתוך הוועדי. כן, יורדים בתוך הוועדי. אבל גם צד שני. אנחנו במשכנות שעננים, סיור בפני עצמו, מה שקרה לימים משכנות שעננים, אם עם נושא או שכונת מונטיפיורי. כך קראו הירושלמים, קראו לכל המכלול. המכלול הזה הוא בוא נאמר שמשכנות שעננים 1860 מוקמת. חברים, 1860 קוראים לפחות שלושה דברים ששווה לציין אותם כרגע. אחד, משכנות שעננים שמסמלת את היציאה היהודית מלחומות. השני, מה עוד קרה ב-1860? נכון, אוקיי, אז הנושא הזה בסדר. חברים, הרצל נולד. וואו. כדאי לדעת. 1860, הרצל נולד. לא, זה השלישי, מה השני? לא, משכנות שעננים 1860, הרצל נולד 1860, וקניית אדמות מוצא. 1860. זה מאוד מאוד חשוב מוצא, כי אנחנו במוצא נסיים את הסיפור שלנו. כי כך הוא גמר את הביקור שלו בעצם בארץ ישראל במוצא. זה מאוד מעניין מה מוצא, איך הוא מגיע למוצא, מה הוא עושה שם ומה זה מחולל אצלו. אבל מה זה מחולל אצלו בנפש. אז אנחנו לא נדבר הרבה על השכונה הזאת, אבל אנחנו צריכים לזכור ש-30 שנה אחר כך יקימו כאן את ימין משה, ליד. וכמו שאגנון אומר,
שאתה הולך בירושלים ממשה למשה ולא זוכר את השם שנטפל לאותו משה, ואתה לא יודע לאיזה משה בדיוק אתה צריך להגיע בגלל השכונות שקוראות על שם משה, כן? חמש שכונות, ולא ניכנס לזה כרגע. אבל אז 30 שנה אחר כך הקימו את ימין משה, שעוד כמה דקות נעבור למרגלותיה ונראה גם את השערים שלה וכולי, ונהנה מהיופי שלה. אז כל זה קורה 1890. כלומר, כשהרצל עובר כאן, אין זכר בדבריו, בכתביו, ביומניו, לשכונות. עכשיו, ברור שהן לא היו נראות כל כך תיירותיות ויפות כמו עכשיו, אבל הוא מתעלם מהם לחלוטין, לחלוטין מתעמל. אז רמזנו על זה, על הגישה המדינית שלו, גישה המדינית שלו שהוא לא מתלהב מהדונם פה, דונם שם. אבל תכף נתייחס, בוא עכשיו אתה רוצה להעיר לי, תכף נתייחס כאן, באמת, איך הוא בכלל מגיע לירושלים ומה הוא עושה, אבל הנה יש לי כבר, נפלתי על איזה ציטוט, אז אני אשתמש בו, יש לי פה את הכרטיסייה מול העיניים, מה אני לא אגיד. הוא כותב באיזשהו מקום, יש להשפיע על ההמונים, אמרתי את זה מקודם בעל פה, אבל הנה הניסוח שלו, יש להשפיע על ההמונים על ידי פנייה אל הדמיון, בסמלים כבירים, אומות מושפעות על ידי דגלים, איתורים, שירים, כן? כלומר, זה הראש שלו. אז היום קטנות הזה, לא מדבר אליו, זה לא הקטע שהוא מדבר. אוקיי, אז בואו נדבר קצת על המסע שלו, לארץ. הרצל מגיע לארץ יחד עם החברים שלו, באמת במטרה, כמו שאמרנו, לפגוש את הקיסר, את זה כבר הבנו, אבל הם שומרים בסוד כמוס את הנסיעה. עד כדי כך בסוד כמוס, שכל החברים לתנועה הציונית לא יודעים הנסיעה הזאת, הם מתחזים לכותבי חדשות, כלומר עיתונאים, חבורת עיתונאים, נוסעים באוריינט אקספרס ומווינה לקושטה, ועד כדי כך הם מסתירים את הדברים, שכשהם מדברים ביניהם הם מדברים בקודים, למשל פלסטינה או כן, הארץ ישראל שהם באים, זה מם יוד. מה זה מם יוד? מדינת היהודים, מאוד פשוט, נכון. הדוכס מבאדן, האדון הזקן. האדון הזקן. הקיסר, אם זה הדוד, אז האחיין, אז קראו לו אחיין. כלומר, הם מדברים ביניהם, מנהלים שיחות שלמות על ידי קודם, והם באמת מגיעים בספינה מקושטה לארץ, וכשהם רואים את יפו מרחוק, הרצל פונה לוולפסון ואומר לו ככה, זה וולפסון מספר, דוד, ישן אתה? רצונך לראות את ציון אמנו? קום, וראה את האורות הקורצים אלינו מיפו עירנו. וולפסון מספר שהוא פוקח את עיניו ורואה את הרצל, לבוש הדר, מה שקרה בגדי שבת, כהולך לקבל פני מלך. הרצל בוכה, נופלים איש על צוואר אחיו, ארצנו, ציון אמנו. כלומר, התרגשות מאוד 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 גדולה. כשאני אגמור לספר, אני אוציא את התמונות, אני אראה לכם את זה, אני לא עושה את זה. מתרגש, אז מה הסיפור של אוגנדה? נגיע לאוגנדה עוד מעט, בסדר? נגיע, אני אתייחס לאוגנדה, אבל לא כרגע. לא כרגע, לא, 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 לא. אני רק אגיד משפט, אוקיי, אני אגיד משפט אחד. משפט אחד ממש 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 בקצרה. אוגנדה, בקונגרס האחרון שהרצל היה, ב-1903, עלה עניין אוגנדה. עכשיו, הרצל היה דיפלומט ומדינאי מחונן. כשנכנסים לכתבים שלו ובודקים את הדברים, ולא אני בדקתי, יש כאן כמה ביוגרפיות על הרצל, ובסוף אני אמליץ על דברים שאני חושבת שכדאי לקרוא אותם, היה
בכל מיני מקומות הוא הלך אסטרטגית ארץ ישראל, חד משמעי. טקטית הוא העלה עוד רעיונות. הרצל היה אדם מאוד יצירתי, מאוד יצירתי. היום קוראים לזה בשפה של, אז אני כבר אכניס לזה גם עוד מילה, גם על אוגנדה, עוד דבר שמאשימים אותו, זה הרעיון של ההתנצרות. מי שלא מכיר, באים אליו באשמה, מה הוא רוצה להתנצר? אז הרצל חשב חשיבה מאוד מסתעפת, אל תשכחו, אין מדינת ישראל, עוד אין דבר כזה בכלל. הוא חושב יצירתי לגמרי ופרוע לגמרי, כמו שהיום עושים סיורי מוחות ונותנים דרור לכל הרעיונות הכי מופרעים. בסדר? זה היום שיטה של חשיבה. בקבוצות. קל לו להזיז את הגבינה, הוא משנה רעיונות כל הזמן. והוא יוצר רעיונות, בוחן אותם, ואחר כך עושים מה שעושים עם הרעיונות, מנפים אותם וכו'. כאשר הוא ראה שבכל מקום נחסמות הדלתות לארץ ישראל, והיה כבר אירועי קישינב, והעולם היהודי מאוד מאוד מזועזע, ומבינים שחייבים למצוא קודם כל פתרון לעם, כי אחרת בלי עם לא יהיה לנו מדינה, וזה היה הפחד שלהם, זה היה הפחד. אז עולה הרעיון, אז אולי בינתיים ניקח את היהודים למקום אחר כלשהו שמציעים, קודם כל להציל את העם, כן? ואז עולה, אגב זה לא הרעיון היחיד, אוגנדה היה עוד רעיונות, היה גם מצרים, היו עוד כמה רעיונות וכו'. אחת נשלחה משלחת, בדקה, חזרו, לא מזמן היה מקור ראשון כתבה מאוד מאוד גדולה על הדבר הזה. הסתבר שזרקו להם הצעה של אזור שיש שם שבטים קניבלים אמיתיים, והבריטים לא ידעו מה לעשות עם השטחים האלה, אז אמרו יאללה בוא נפתור את הבעיה, נשלח שם צוות יהודים. דרך אגב, מעניין שהיום זה חבל ארץ מאוד מאוד פורה. מאוד פורה, זה היה, האזור הזה הוא נס, דרך אגב, מאוד מעניין. אותו מקום באוגנדה, זה גם לא בדיוק אוגנדה, אבל לא חשוב. אבל הוא ירו לכל הכיוונים וחיפשו פתרונות, אבל הוא באותו קונגרס ים עם משכחי חירושלים שכחים מני. זה לא שהוא פספס את ה... אותו דבר הרעיון של ההתנצרות, שאחר כך הוא אמר איזה רעיון אווילי עלה בדעתי, כשהוא חשב חשיבה מאוד מסתעפת. אבל זה היה הגאונות שלו, החשיבה הזאת לא להיות בשום תבנית, אלא לחשוב לכל כיוון כדי לפתור בעיות. אוקיי, אז זה היה במילה אחת. אני רוצה רגע להתייחס שוב למסע, אם את יכולה להעיר לי רק את זה ולנסות לא לסנוור אותי, יופי. בכל אופן, החבר'ה האלה מגיעים, זה, עכשיו, מי יודע על המסע שלהם, שמגיעים לארץ? יודעים שני אנשים בלבד שמגיעים לארץ. למה הוא מסתיר? מה המדיניות שלו? הם לא רצו שזה יתפרסם ופחדו מאוד מהטורקים שירדפו אותם. הם מאוד מאוד פחדו. עכשיו, מתברר שהטורקים כן ידעו שהרצל מגיע. ואז הם שולחים, שימו לב, מה? בבין בריתם הגרמני. כן, הם שולחים בן אדם מאוד מאוד מעניין, בלש, טורקי, טוב, אין לי ברירה, אני חייבת להראות, בלש טורקי, שהוא אמור לעקוב אחריהם, ונותנים לו ביד פקודת מעצר ליתר ביטחון, שאם זה נראה כבר מפוברה כל הסיפור הזה של הרצל ומסוכן לטורקים, הוא יעצור אותו. והוא הולך, הבלש הזה הולך עם פקודת מעצר ונצמד אליהם איך שהם יורדים מהספינה. הנה, בוא תעיר, נעמוד כאן. הם ידעו שהוא בלש ו... רגע, דקה. קודם כל, זה מה שהם, הנה הוא. בסדר? הנה הבלש. איך קראו לו? קרמר. קרמר. מה השם הפרטי שלו? מנדל. יהודי, נו, רואים שהוא. עכשיו, הוא לא רק יהודי. מה שהטורקים המטומטמים האלה, סליחה, מאוד לא מקצועי להגיד, אבל מה שהם לא יודעים, שהוא מה זה ציוני, ומה זה מתרגש מהרצל, ומה זה ישמור עליו. כשהרצל ילך לאיבוד בסמטאות העיר העתיקה, הוא יצמד אליו כדי לוודא שהוא לא הולך לאיבוד. וכאשר הוא יעלה לספינה
בחזרה הוא ייתן לו, יוציא מהכיס את פקודת המעצר וייתן לו את זה כמזכרת. רגע, מנדל קבר היה תושב היישוב הישן? מה? הוא היה תושב היישוב הישן בארץ? מה זה יישוב הישן? אנחנו כבר ב... כבר יש בו יהודים בארץ. לא יודעת מה הרקע של מנדל. לא התעמקתי ברקע של מנדל. הוא ממש קוריוז. בעיניי הסיפור הזה הוא קוריוז, והכי מצחיק שהוא נתן לו את הפקודת מעצר. כלומר, הטורקים היו בטוחים שהם זה. עוד, אם אני כבר פותחת את זה, אז אני כבר אראה לכם את ה... הם פחדו ממנו, זה הכל. כן, כן, הם פחדו. הנה תמונה שנותנת גם איזשהו רושם, היא תמונה לא מדויקת, לא מדויקת, כי כבר יש לנו בשנה הזאת את ימין משה, ובתמונה הזאת עוד אין את ימין משה, אבל זה נותן לנו בכל זאת, אגב גם העולם לא היה צבוע אז בחום, אבל כן, בכלל העולם לא היה בשחור לבן, שמעתם את זה פעם? אוקיי? באביב היו פרחים אותו דבר, תאמינו לי, אבל זה נותן לזה הרגשה בכל זאת של מה שהיה, ואם אני כבר עם ה... יש לי כזה שירות מדהים פה של פרוז'קטורים, באמת, כל הכבוד למשכנות שרנים, איך הם מסדרים פה תאורה? ממש נהדרים, הם מדהימים, מדהימים. כן, רגע דקה. רציתי להראות לכם אותו על הרכבת, לא נורא, נראה לכם את זה פעם אחרת, אחר כך, לא נורא, הערב עוד צעיר. מי השניים שידעו שהוא מגיע? מה? זהו, אז הוא קרמר, בסדר? קרמר, תמיד מזכיר לי איזה קרקר נגד קרקר, כן. קרמר זה שם משפחה של הגאון מווילנה. אפה, צריך לבדוק. אליהו? אליהו קרמר קראו לו. אוקיי. הניתאים קוראים לגאון מווילנה פרופסור קרמר. באמת? אז הנה, אז אם אנחנו כבר זה, אז הנה אני אספר לכם את העדות שלו, שתראו שאני לא ממציאה. קרמר. של הבלש? כן, הבלש. גם של הגאון מווילנה. אוקיי. נראה לי היה הבדל ביניהם. לפתע הגיע אליי שליח עם הוראה של ראש הממשלה לבוא אליו מיד, כאשר התייצבתי לפניו ומסר לי פקודת מעצר למקרה הצורך, נגד דוקטור תיאודור הרצל מווינה. שים עין עליו, אמר לי המפקד, תעקוב אחרי כל מהלכה ואל תגרע עין ממנו, גם בשעה שהוא מתקבל על ידי הקיסר הגרמני, הוא כבר ידע הכל. כאשר הגיע הרצל ליפו, מיד הצגתי את עצמי לפניו ואמרתי לו שהוטל עליי לפקח עליו, אך שאין לו מה לחשוש ממני מכיוון שאני בעצמי ציוני. כלומר, מזל שלא היה אז, תדע, אמצעי כאלה. בהגיעו לירושלים הוא מאוד רע וכו' וכו', לפני עזיבתו נתתי לו את זה למתנה. אוקיי, מצוין. בכל אופן, מה שקורה שהם מגיעים, מגיעים לארץ, ומי שעוד מגיע לשם זה דוד שוב. מאיפה אתם מכירים את דוד שוב? מראש פינה, נכון, מראש פינה. דוד שוב מייצג את ראש פינה, נכון, הוא מקימי ראש פינה, הוא הכיר אותו, והוא בא באופן רשמי לקבל את פניו. עכשיו, כשהוא מגיע לקבל את פניו, הוא רואה סיטואציה מאוד מאוד מוזרה, שהרצל נמצא יחד עם איזה גברת אחת מבוגרת, ועוזר לה, ומתעסק איתה, ומלווה אותה מהסירה, והוא לא מבין מה קורה פה. ומה מתברר? זו הייתה איזו אישה מרומניה, שהייתה איתו בספינה, היא לא הכירה את הרצל. חבר'ה, לא כולם הכירו את הרצל. והיא סיפרה לו, לתומה, שהיא באה לבקר את ביתה החולה, והיא מפחדת שהטורקים לא ייתנו לה לרדת. ואז הרצל אמר, אל תדאגי עליי. והוא מוריד אותה מהספינה, מלווה אותה, מביא אותה לדוד שוב, ואומר לדוד שוב, תקשיב, איכשהו תטפל בה ותעביר אותה דרך כל ה... אז זה הצמידו. אותה לאיזה גברת אחרת עם רישיון, ואמרו לה, תקשיבי, תגידי שאתה משרתת שלה, וזה הרצל מתעסק עם כל הקשקושיאדה הזאת, הוא היה אדם מאוד מאוד רגיש. ואז היא אומרת, אני לא יודעת מי האיש הזה, אבל אין זה אלא מלאך מושיע, אומרת את זה לדוד שוב. אין זה אלא מלאך מושיע. זה סיפור
הסיפורים הקטנים האלה, אני חושבת שמה שלא לימדו אותנו, והם לא מפעים בספרים, אבל נראה לי שהם מאוד מאוד מרגשים. בכל אופן, יהודים... מה? מה? באיזה שפה הוא מדבר עם כולם פה בארץ? הוא דיבר גרמנית. שוב, אולי ידע רומנית. דיבר גרמנית. מה? שוב, יכול להיות שידע רומנית. יכול להיות, יכול להיות. השפה שלו הייתה גרמנית, אבל אולי צרפתית. הוא בא מהונגריה, הוא נולד בהונגריה. כן, אבל השפה, מה? השפה המרכזית שלו היא גרמנית, יכול להיות שהיה עוד סיפור. אני לא יודעת. יכול להיות, חבר'ה, לא יודעת. לא יודעת, עד הסוף לא יודעת. הסוד הזה מתגלה... משפט שדרייפוס היה. כן, אז כנראה גם צרפתית, כן. חברים, הסוד הזה התגלה, וחוץ מדוד שוב וקרמר, מסתבר שאיכשהו, אתם יודעים, לך תשמור סוד, ואז כל מיני יהודים השתרבבו לנמל יפו, ולראות את המנהיג הציוני במו עיניהם, ואחד העדויות כזו מאוד מרגשת. עקבתי אחרי הסירות שבאו מהאונייה אל החוף. אימצתי את עיניי לראות באיזה מהן יושב דוקטור הרצל. ראיתי את דוקטור הרצל רק בעלותו אל המרכבה, תכף נדבר על זה. וכשראיתי אותו, את הדמות הגאה כדמות מלך, החל לי בי לראות ודמעות עלו בעיניי. דמעות צצו גם בעיני היהודים הצעירים והזקנים שעמדו סביבי. וכשישב במרכבה ונשא, נשאו יהודים את עיניהם השמיימה ובקול רם ברכו שהחיינו. אז כן השתרבבו לשם. בכל אופן, הם מגיעים לנמל, והסיפור הזה הולך ומסתבך מהסיבה הפשוטה שכל הכרכרות של הנמל גויסו כמובן, אנחנו כבר יודעים, למשלחת של ה-200 חבר'ה האלה של הקיסר. לא, של האחיין, כן, אלק אחיין, של האחיין, נכון. נכון. ולא כל כך יודעים מה לעשות, אבל אז קורה נס קטן. ואת זה מספר, שימו לב, דוקטור הלל יפה. תראו איך אני מביאה, איך אנחנו יוצרים פה חיתוכים עם כל מיני דמויות שאנחנו מכירים אותם מכל מיני מקומות, אבל הם כולם מתקבצים לסיפור שלנו. בקיצור, דוקטור הלל יפה מספר ככה, כן, זיכרון וחדרן, כן. ב-22 באוקטובר בא אליי דוד צ'וב, שהוא היה היחידי, עלק יחידי, שקיבל מדוקטור הרצל ידיעה על בואו. אמנם בצירוף פקודה נמרצה שאיש לא יצא לקראתו לקבל את פניו ושלא יעשו שום תהלוכה ושום דבר. כעבור, בקיצור, החבר'ה האלה הוא מספר שהם הגיעו ליפו והלכו למלון קמיניץ של יפו. חברים, קמיניץ היו כמה, זו אותה משפחה. גם בירושלים. הם כולם היו כמה. קמיניץ לא נכנס לרזולוציות האלה, זה כשאנחנו עומדים יד קמיניץ, לא פה, אלא ביפו או משהו, מדברים על המשפחתולוגיה, איך בנו, הסיפור של המלון הזה, סיפור מאוד מאוד מעניין, אבל יש לנו גם ביפו. ואז נודע לי, אומר דוקטור יפה, כי עוד טרם מצאו עגלה. אין עגלה. ומשום כך יחרח הרצל לרכב על סוס. עכשיו אתם מבינים שכולם בלחץ על הרצל כי הוא לא בריא. הבן אדם לא בריא, הוא אדם צעיר אבל לא בריא. היה עד יום ד' בשבוע, אחד משני ימי ביקוריי במקווה ישראל בתור רופא המוסד. אוקיי, מקווה כבר קיימת מ-1870. באותם הימים הייתה עגלה באה ממקווה לקחת אותי שמה, ועל פי רוב ישבה באשת המנהל. למה? למה? זו הייתה הגברת נייגו. למה היא באה בימים האלה? לעשות קניות, חברים. צריכים לקרות ירקות למקווה ישראל. ואיפה קונים ירקות? ביפו. יפו העיר הגדולה. והגברת נייגו השתמשה בהזדמנות זו לקנות צרכיה ביפו. מיירתי הבית ובאמת מצאתי שם את הגברת נייגו, שאלתי אותה אם רצונה להתוודע אל דוקטור הרצל שבא זה עכשיו. ואז הגברת נייגו, אישה סנטימנטלית, קרא בקול, תנו לי ואנשקהו.
אלק, אשכרה, זה מופיע בכמה מקומות, העדות הזאת. בקיצור, היא סיפרה לה וזה, ורץ, בקיצור, נשיקות או לא נשיקות, אני לא בטוחה שהוא נתן לה. לקחו לי את העגלה. והיא לקחה אותו עם הירקות, עם הלל יפה, למקווה ישראל. עכשיו, למה בעצם נסעו למקווה ישראל? כי במקווה ישראל הייתה כרכרה שיכלו להשאיל אותה להרצל לתורך הסיבוב במושבות. אז בעצם הוא מגיע למקווה פעמיים. פעם אחת הוא בא למקווה כדי לקבל עגלה, במחיר או לא, אני לא יודעת, זה לא מסובר באף מקום אם היא נשקה אותו או לא נשקה אותו, אני לא יודעת. אני די סקרנית, לא נראה לי. אבל זה היה הפעם הראשונה. הפעם השנייה, אחרי יומיים, הוא יבוא כדי לבוש את הקיסר שהוא עובר ליד מקווה ישראל, ועושה שם קבלת פנים. בכל אופן, זהו, אז הוא מגיע למקווה, יש כבר עגלה, ברוך השם, עם הירקות, עם הרופא, עם כל החבורה, ומתחילים לעשות סיבוב. והחבר'ה האלה עושים סיבוב, אני לא אעלה אתכם, אבל הם יעשו סיבוב בראשון לציון, בנס ציונה וברחובות. עכשיו, בראשון, כשעושים סיבוב, סיור בראשון, עמית, איפה עמית? היה סיור בראשון. בטח היה סיור בראשון. ניצה. או, עם ניצה, אוקיי. זה גם שבוע הבא. נו, מה? זה בנופשים שיש שם... אוקיי. זה בירה לי שזה לא, פרסם בנופשים. טוב, אוקיי. אבל שיכתבו את השם של המדריך, כן? בנופשים. כן. לא עשו אותו. בשנה זה הם עשו. הכל 1898. ואז, עכשיו תראו, מה במילה, רק במילה אחת. המושבות לא עושות עליו רושם. בראשון עשו לו תזמורת ועשו לו צרמוניה גדולה. הוא הרגיש שהוא נמצא ממש עם יישוב ישן. זה לא נכון, זה לא הוגן. גם היה של בעיה רצינית. ראשון היא תחת חסות הברון. הברון הולך דונם פה, דונם שם. הגישה של הרצל אחרת לגמרי. הוא שם ממש מפעיל את כל הדיפלומטיה שלו כדי לברך אותם בלי לפגוע בברון ובלי, הוא הולך שם בין הטיפות. אבל מה, תראה לי עוד פעם אחת, אבל איפה הוא ראה את היהודי החדש? הוא ראה ברחובות. ברחובות הוא התלהב. רק ברחובות הוא התלהב. למה? כי הם עשו, הם לא, כי החבר'ה הצעירים עשו לו פנטזיה עם סוסים. ואז הוא רואה את היהודי החדש, את היהודי החדש, הגיבור, העמי, עם הכוח, עם הסוסים, עם העוצמה, שם הוא מתלהב. הלחם והיין, הלחם והמלח של ראשון לא עשה עליו רושם. אבל הפנטזיה עשתה עליו רושם, וגם ביומן שלו הוא כותב דברים מאוד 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 חמים. בפנטזיה הזאת זה אליעזר מרגולין, הוא הלייזר שזה. נכון, תודה, נכון, נכון. אוקיי, אז זה ככה באמת לגבי המקום הזה. משהו אחד מאוד חשוב שרציתי להגיד אותו בהתחלה. לגבי הסיור והכנת הסיור. אני רוצה לתת פה קרדיט, זה מצולם, אני מקווה? מצולם, לתת קרדיט למי שלמדתי ממנו ונתן לי את ההשראה לסיור, וזה יורם אלמקייס ממדרשת חברון. דוקטור יורם אלמקייס, מדרשת חברון, שלפני די הרבה שנים נחשפתי, עשיתי איתו סיור דומה, נחשפתי לנושא הזה, והוא שלח לי ברוב טובו את כל החומר שלו. אחר כך המשכתי עם זה, כן, ונתתי לזה את התת שלי כמובן, וכולי, ואתם, יש כאן הרבה דברים גם שאני מביאה אותם, אבל ממקורות אחרים, אבל חשוב לי מאוד מאוד לתת לו את הקרדיט ולהגיד לו תודה רבה. אז זה חשוב לי שתדעו שזה לא... זה לא, הבסיס של הסיור הזה הוא ממש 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 לא שלי. זה גאולה לעולם, אמרת דבר שם אמרה. זה, מה שמגיע מגיע, זה לא שלי, כלומר, אוקיי, כן. אז זהו, אז יופי, אז אנחנו מפה נתקדם, ויאללה, בואו, לתחנה הבאה מאוד מאוד מעניינת. תודה על התאורה, משהו משהו. בואו.
יופי, אתם עוד בסדר? כולם עוד בסדר? מחזיקים מעמד? נולד ב-1860. הוא היה מאוד מוצאי, הוא מת בין 44, ב-1904, בן אדם איננו. מאוד מאוד, תראו מה בן אדם 30 שנה אחרי משכנות שעננים. במשך שנים רבות השטח הזה של, שנקרא כרם משה ויהודית, רק משכנות שעננים הייתה שם, והעולים שהגיעו, עולים מפרס, עולים מתימן, שלא התקבלו בעיר העתיקה, לא התקבלו על ידי ועד העדה הספרדית, הגיעו מאוד מאוד עניים, כי היו צריכים להשאיר את כל הרכוש בארצות שמהם הם הגיעו. הקימו כאן מין, אני יודעת איך לקרוא לזה, אפילו לא מעברה, פחונים ומבנים זמניים, וחיו כאן בצורה ממש ממש מזעזעת, כי לא היה להם איפה לגור, על כל השטח הזה, על כל השטח של ימין משה. לקח זמן עד שהם הקימו שכונות ראויות. תשימו לב כאן למעלה, בדרך כלל לא נכנסים לימין משה מהאזור הזה. אנחנו רגילים להיכנס לימין משה מלמעלה, אבל כאן למעלה ממש השלטי זיכרון, שלטי הקדשה, כן, לשכונה. בואו נמשיך ונהנה מהמראה הנהדר הזה של השכונה היפה מצד אחד והעמק מצד שני. לא, זה סן סלבדור. הגואל לא מואר. סלבדור יסדר הכל. אדון סלבדור. כן. הייתה כאן שכונה ממש חשובה, שהיא ב-1892, כלומר כשהרצל מגיע השכונה הזאת כבר קיימת, היא מוקמת כאן שוב על ידי משפחות שיוצאות מהעיר העתיקה, וכשהרצל מגיע לכאן יש כבר למעלה מ-50 משפחות, כלומר, עכשיו תבינו, בית זה לא בית, אנחנו לא חושבים על רחוב עם 50 בתים, אבל זה, כן, זה אחד שנשאר, היה כאן עוד. כאן היה עוד בתים. כן, כל האזור הזה כאן היה מיושב, הייתה פה שכונה, יש לי פה תמונות, אני אראה לכם את זה לא עכשיו, אני אמצא עוד מעט איזה מקום, אני אוציא עוד כמה תמונות להראות. תמונה ממש מתועדת, ויש כאן הרבה עדויות על המקום. אז אני רוצה לספר ככה כמה מילים קוריוזיים על המקום הזה. למשל, גרייבסקי, שהוא ממש היסטוריון של התקופה, תודה, תיאר את בנייתה. הוא אומר ככה, הוא כותב את זה בספר היישוב, אשר קנו להם איש איש לבדו, חלקת אדמה, אין עליך, ובנו להם בתים קטנים ו... 10 שקלים אמרת? כן, ובנו להם בתים קטנים ודלים לשבת בהם, וגולת הכותרת להם בית כנסת יפה עם כל כלי הקודש. כלומר, חברים, שכונה של יהודים אמיתית, את צפון אפריקה, ספרדים, זה היה פחות או יותר הקהילות. עכשיו, אגנון, בשיחה שאני אומרת אגנון, כך גדלתי בבית על אגנון, אגנון, שאנחנו גדלנו על אגנון, כותב ככה, לא סחבתי גם אתמול שלשום, לא היה לי כוח, אז רק זה, ששכונה דלה זו, קטע ממש מגניב, מאוכלסת מישראל, ואין לך כל בית מ-47 בתים שבשכונה, שאין בו כשני מנייני יהודים. עכשיו, מהם סבלים, מהם רצענים, מהם סנדלרים, מהם רוכלים. מעשה, פעם אחת הגיעו קושים, לא יודע בדיוק מאיזה קושים האלה, לג'ורת אל ענה בלי גנוב. עמדו עליהם הסבלים וקשרו את ידיהם ורגליהם. ובאו רוכלים והיכו אותם באמת המידה שבידיהם. והרצענים רצו אותם במרצאיהם. חברים, אני לא יודעת איך הם נראו אחרי הטיפול הזה,
אבל עכשיו, בראשית המאה ה-20, אנחנו מדברים כבר על מצב, כן, כבר שאגנון מתאר את זה כבר, כמובן שכבר בתקופה הזאת, פועלות כאן שתי תחנות קמח קטנות, אחת מהן זה של משפחת ברמן, והריחיים האלה העמידו אותם ככה כמו בית בד, אבל זה לא עמד ככה, זה אבני ריחיים, הן שוכבות, זה שכב ורכב, בסדר? די מטופש שהעמידו את זה ככה, אבל כנראה כזה שיבלוט, כן. את רוצה, כן? אז זה... מאיפה הביאו את האבן הזאת? זה בזלת. מה? בדרך כלל לוקחים בזלת, בדרך כלל סוחבים בזלת כי היא טוחנת יותר טוב. היא חזקה והיא מחוספסת, והיא טוחנת יותר טוב. עכשיו, ככה, במהלך מלחמת העצמאות, שימו לב, השכונה ננטשה, והשטח הזה הוא כבר שטח ההפקר. פה כל הקורצנטינות והזבל וכו', זה ג'ורות אל ענב. ואז אחרי בור השייזף. בור השייזף. אבל כולם קראו לג'ורות אל ענב, ובאמת אחרי 67 גילחו את הכל, ניקו את הכל ועשו את הפארק הגדול הזה. מה? איזה? אנחנו בגבי נינום. אנחנו רק בחלק העליון של גבי נינום כרגע. פעילה השכונה הזאת? לא, היא הייתה, עכשיו מה שהשאירו, לא, אז מה השאירו? השאירו מכלול אחד מהשכונה ונתנו את זה, נתנו, זה סחרו וקונים וכולי, יוצרים, אומנים כאלה ואחרים, ולחוצות היוצר, חוצות היוצר, כל מה שקורה בקיץ, כן, כל האירוע של חוצות היוצר, על שם בעצם המבנה הזה שקיבל את השם חוצות היוצר. אבל זה בעצם שרית של השכונה. שרית של השכונה. מי הרס את הבתים פה? לא, זה עיריית ירושלים הרסה את הכל, השאירה רק את זה כדי לייצר את הפארק. תראו, תבינו שזה היה שטח הפקר, אתם מבינים איך זה היה נראה? עד 67 כל ירושלים הייתה מלאה בגרוטות ובהריסות ובזבל. לחלוטין, לחלוטין, לחלוטין. כן, נשארו את המבנה הזה. הוא זה שנשאר, הוא זה שנשאר. שישארו בכוונה, שיפצו אותו, סידרו אותו, ונעבור תכף בתוכו ונראה אותו מאוד יפה. זאת אומרת שזה מה שנשאר מהשכונה, הבית הזה. כן, זה מה שישארו בצורה מכוונת. הבית הזה. בצורה מכוונת, שישארו אותו, ואת כל השאר הם הרסו. הכניסו גם אומנים בשכונת ימין משה. ימין משה זה לא אומנים, ימין משה זה לא אומנים, זה אנשים פרטיים ש... לימין משה יש סיפור בפני עצמו, זה סיור אחר, זה סיור שאני, אני בכוונה עושה את זה ככה, כי ימין משה זה סיפור, סיפור מאוד מעניין. אבל בוא נאמר, עד 67 זה היה שכונת ספר, זה היה שכונת ספר, ו... מה? ואז בעצם פיתו את האנשים שהיו שם בכל מיני קטמונים, כל האלה, זוכרים היינו בקריית יובל עם ה-33 מטר, מי שזוכר שינו שם, התחלנו בקריית יובל. זה היה סיפור מאוד לא פשוט. גם המילה, אותו דבר. לא, המילה, אבל הרסו ובנו מחדש, זה משהו אחר. אוקיי, אז בואו, זה נושא בפני עצמו, אבל לא ניכנס עד כדי כך לזה. בכל אופן, בואו נעלה לשכונה, אבל נעלה מבפנים כדי להרגיש אותה. ושוב, הרצל מתעלם. הרצל מתעלם, כלומר חשוב לי להתייחס גם למה שהרצל מתעלם, הוא לא מזכיר ביומנים שלו שום שכונה, חוץ מהעיר העתיקה. וגם את העיר העתיקה שעוד מעט נקרא עליה, הוא מתאר אותה, האמת היא כמו שהיא הייתה, די מגילה, כלומר. בואו ניכנס מכאן, מבפנים, לקבל ככה קצת יותר את ההרגשה של השכונה. כאן אגב זה מרכז לסטודיו כזה של פסיכודרמה, חוגים, למידה, כן. אבל זה לא בבעלות, ברור של העירייה, לא? כן, ברור. יותר לאומנות, אוקיי. אומנים, ויש פה דברים מאוד מאוד יפים. הוא הלך החבר שלי? לא, יש לי פה חבר, בואו נראה, נגיד לו רק שלום. בואו, תהנו, בואו נגיד לו שלום רק.
איציק? הנה, אני פה, רק להראות לך. אני רק אראה לחבר'ה אותך. אוקיי, קצר, אני פשוט... לא, לא, רק... יש פה הרבה. אני לא, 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 אני לא אכביד עליך עכשיו. אני רק אראה לך... הם יצאו, תגיד להם אפילו שלום אפילו. מה זה? רק תגיד להם שאתה עושה הכל. שכל... למה אני כל כך... תודה. טוב, בגדול... חברים... אני למדתי תחום של אומנות, צורפות, פיסול, המון המון תחומים, גם צילום וגם המון המון תחומים. חברים, יש פה משהו מעניין, כדאי לכם לבוא. אני משלב המון המון חומרים, עץ, כסף, זהב, זכוכית, המון המון חומרים, ואני יוצר בתחום של הג'ודאיקה ותכשיטנות. אני התכוונתי בכלל בתחום של תכשיטנות, למדתי תכשיטים, כל מה שקשור. עכשיו אני אראה לכם איזשהו מוצר אחד ככה קצר כזה. אוקיי. חבר'ה, לא, לא, לא האונייה של הרצל, מה שיותר מגניב. עזר לנו במוזיאון בתל אביב תערוכה, שתערוכה הייתה על 500 שנה לגירוש ספרד, שיודעים, הסתירו את היהדות שלהם בבתים, ואז היו מגיעים לבתים שלהם והיו רואים צעצוע, צעצוע שכזה, זו יכטה של ג'יימס בונד, נקרא סן סיקר, אמיתי כזה עולה איזה 12 מיליון דולר, זה עולה הרבה פחות. זה עשוי בכסף, בעבודת יד, זו עבודה שלנו, שאנחנו עושים את זה. עכשיו, הרעיון פה שזה חנוכיה, שזה נפתח לצדדים בצורה שכזאת. פה יש פה ארבע, ארבע ושמש, ופה יש פה מוטי שבת. כן, זה הרעיון, וזה עשוי בכסף. ג'יימס בונד ממש. עכשיו, אנחנו עשינו המון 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 צעצועים, עשינו הרלי דווידסון, לא, אבל תסביר למה החיבור לספרד. אה, זהו, הסברתי. לא, הם לא הבינו, הם לא הבינו, אני אומר לך שלא הבינו. בתקופת האינקוויזיציה בספרד, הם הסתירו את היהדות שלהם, והגיעו אנשים, הגיעו להם הביתה, ואיזה יופי, ואיזה יכטה יפה, וזה הכל בסדר. וכשהגיעה חנוכה, הם יכולו להדליק חנוכיה, אז הם הדליקו את החנוכיה. ובניתי גם הרלי דווידסון, ובניתי מכוניות ומטוסים. הרכבת יש בה המון המון רעיונות, שהקטר פה יש בו את שבת, שיש בו הבדלה, פסמים וכוס קידוש וקופת צדקה. הקטר השני זה חנוכיה, מהצד השני רואים את זה, יש חלונות שנפתחים כל יום, יום ראשון, יום שני, יום שלישי, וזה חנוכיה. השלישי זה קופסה לאתרוג, שיש שם סוכה, ממש סוכה שנפתחת, ובפנים יש אתרוג. לאחר מכן יש את מגילת אסתר, שבמציאות מעבירים בנוזלים, ברכבות, במתקנים שכאלה. ואחרון זה קרה לסדר, שנפתחת, הגג נפתח, ויש שם כוס קידוש. עכשיו זה פריט לאספנים ברמה מאוד מאוד גבוהה. הפריט הזה לקחנו בערך 3 שנים לבנות אותו, זה רק 8 חודשים. זה גם ספרד. לא, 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 אל תציגו. יופי. חבר'ה, איציק היה בדרך לסגור. איציק היה בדרך לסגור. זה מה שקורה שעושים עוד סיבוב הכנה, מכירים את האיש המקסים הזה. איציק, אתה אלוף. חברים, כל מה שהוא עושה זה הוא. כל המולטי סיסטם הזה, עץ, כסף, הכל זה אותם ידיים. יש לי לקוח שהוא אסטרונאוט בנאסא, קוראים לו מיסטר ג'פרי הופמן, זה האיש הזה. הוא יהודי. יהודי, כן. היה כמה פעמים, המזוזה של הטכניון, הוא לקח אותה לחלל. גם, וסטיבון שהבחור הוא לקח, אז אני עשיתי לו חנוכיה. עכשיו, זה האבל טלסקופ, האיש שבא עם הג'יירו, עם הסולר סיסטם, והוא, זה. וזהו ממש כדור הארץ מאחור. אז זה היה ימי חנוכה, והוא אמר לי, איציק, אתה יכול להכין לי חנוכיה שאני אקח איתי יחד לחלל. אני מכיר אותו אחורה המון שנים, ואז אמרתי לו, כן, אני אעשה לך חנוכיה, ואז עשיתי לו את החנוכיה הזאת, זו חנוכיה, זה הפרוטוטייפ שעשיתי, אחרי זה עשיתי אחד יותר קצת יותר גדול, ואז זו חנוכיה, זו קופסה שנפתחת בצורה שכזאת, הצדדים נפתחים פה בצורה הזאת. לא מגיע מחיאות כפיים? תגידו, לא מגיע מחיאות כפיים? רגע, אבל אסור להדליק אש. זהו, אז הרעיון הוא שהוא לא הדליק, פשוט הוא, הראו את זה ב-CNN, זה הוא בתוך הספיישיפ, שעם החנוכיה, והוא סיפר שהוא יהודי, והוא מספר על חנוכה, וזה פרסום הנס. זה המצווה של חנוכה. אז מה הדליק עם לדים? מה עושה? אז לא הדליק, הוא פשוט סיפר סיפור חנוכה. וואו, איזה מדהים, אה? ג'פרי הופמן, חנוכה ואני. זה הכל אתה עושה לבד? רק אתה? כן, אני, הבת שלי ואשתי, ויש לי עוד שותף בתל אביב. זה נשמע טוב להתחלת ספר. כן, טוב. איציק, תודה. חברים, איזה דברים מדהימים. בפעם הבאה שאתם באים, תיכנסו ותקנו. יש לו דברים גם בבחירים הגיוניים, תדעו לכם. איציק, אין מילים, אין מילים, תודה. כן, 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 להתראות. סרטי הבחור. הוא מטורף. אהלן, עוד לא אומר לך שלום באופן אישי. זהו. מה שלומך? עדיין נושם.
זה טוב. זה קשה. אמרנו עליו בכלל. והזכרנו את הולדתו של הרצל, אבל לא דיברנו על הדמות, על המשפחה, על החיים שלו. על החיים שלו. דקה, שאני לא אפספס. כן. אני רוצה לדבר כמה מילים לגבי הרצל האיש. רגע, אני אעמוד. כאן זה בסדר? זה בסדר? לך זה בסדר? אוקיי. קודם כל אמרנו, הבן אדם 1860. תאריך עברי זה י' באייר. היה דבר מאוד מעניין, תהליך מאוד מעניין. במשך שנים אנחנו גדלנו בתור ילדים על חף בתמוז, שזה יום הפטירה של הרצל, וזה היה יום הרצל. וחף א' היה יום ביאליק, מי שזוכר. כך גדלנו. ואז מדינת ישראל, היום הזה עבר הרבה גלגולים, ומדינת ישראל העביר חף בתמוז, בדרך כלל גם יוצא קיץ. יוצא תמיד בחופש. אני מכירה את זה טוב, כי יום הולדת שלי. זה נורא. לא חף, תתווה בתמוז, יום עוד יותר טוב, ותכף אני אזכיר לכם למה. תתווה בתמוז, אבל גם בקיץ, נו, ילדי הקיץ שאוכלים אותה. אז זזו את זה, העבירו את זה ליוד באייר. וביוד באייר, אם יש משהו, אז עושים ביוד באייר. ובאמת, גם השנה בחף ותמוז, ממש היה לי אכפת, ועשיתי סיור כזה בעקבות הרצל, בצורה כזו או אחרת, לא משנה. אבל היה לי ממש חשוב לסיים את היום הזה. זה היה לי מאוד, יום הולדתו. יום הולדתו. אוקיי, אז תכף נדבר על זה גם. עכשיו, בכל אופן, הוא נפטר, אמרנו ב-1904, אבא שלו יעקב, אמא שלו ז'נט אגב לבית דיאמנט, אבא שלו נפטר שנתיים קודם. אני תמיד חושבת שהם היו מאוד מאוד קשורים. אבא שלו מאוד מאוד, גם דאג לו, אבל גם מאוד מאוד תמך בו ומאוד ליווה אותו, מאוד. גם האמא דרך אגב, כשרואים תמונות, מבאזל אין תמונה, אבל מהקונגרס השני כבר יש תמונה, ויש כמה תמונות ורואים, כולם בשחור. הרצל היה איש תיאטרון, הוא כתב מחזות, אז גם הוא ביים את הקונגרסים. הוא ממש ביים אותם, עם לבושים, קוד לבוש והכל, ורואים כולם בשחור כמובן, ורואים את האמא מעליו, רואים אותו יושב למעלה, איזה דמות לבנה, זו האמא, ז'נט. ההורים מאוד ליוו אותו, חשוב להגיד. בכל אופן, אבא נפטר לפניו, ובאמת הורים שניסו מאהבה, גדל בבית מאוד מאוד חם, הייתה לו אחות פאולינה. וכאשר ממש סביב הבר מצווה שלו, הרצל, פאולינה נפטרה מטיפוס, וזה היה משבר מאוד מאוד גדול במשפחה. בבודפסט, כן. זה היה משבר מאוד מאוד גדול במשפחה, והאימא לא הייתה מוכנה להישאר לגור בבית, ששם היא גידלה את שני הילדים. ואז השבעה נגמרה והם עברו לוינה, על רקע מות פאולינה. לימים הרצל יקרא לביתו פאולינה, מה? לא. לא? לא, לא, לא. האימא? לא, לא, לא. אני מדבר, אחותו לא חלתה ממחלה, חד משמעי לא. נדבר עוד מעט על הילדים שלו. עוד נדבר על הילדים שלו ועל הטרגדיה. עכשיו, הוא קרא לביתו פאולינה, והנה הוא שולח לפאולינה מכתב מירושלים, לפאולינה אחות, הביתו, כשנולדה לו בת, קרא לה פאולינה. אני מקריאה לכם, זה בגרמנית כמובן, לפאולינה הטובה שלי, נשיקות עדינות שלוחות לך מאביב הנאמן בירושלים.
הדפיסו כאן חלק מהגלויות לכבוד וילהלם. חברים, זה היה מטורף הביקור, התכוננו כמו שצריך. וילהלם? מלך העולם, אמרתי כבר. בסדר? מה? התחום שלה, אני לא יודעת, אני לא בקיאה בזה, מספיק. אוסטרונג, לא, אני לא חושבת, לא יודעת להגיד לך סתם, אני לא רוצה לשלוף. תכף גוגל יגיד מה, תכף יגיד לנו. אבל הוא היה נחשב למנהיג החזק ביותר בעולם דאז. זה גלויה, זה גלויה. זה וילהלם, אז הוא שולח על גלויה שהייתה, הוא הלך לקנות גלויה ולשלוח לבת, הוא הלך לשלוח לבת שלו פאולינה גלויה, מזכרת. מי? הרצל. הרצל. הרצל, איזה גלויות יש עם וילהלם? וילהלם. זה הגלויות שיש אז בירושלים, בסדר? היה יזם זריז שרץ לבית דפוס. היה, חברים, גם כשהרצל מספר, כשהם הלכו, אוקיי? אני אשאיר את זה כאן, אחר כך תוכלו זה, בואו, אני לא רוצה להתעכב. וילהלם זה קיסר, בוודאי. עכשיו, אז זה ככה. עכשיו, הוא מתחתן, הוא באמת, אגב, באלטנוילנד יש שם דמות מאוד מאוד יפה שנקראת מרים, והוא מבסס את הדמות על הדמות של פאולינה אחותו, מרים נערה. כלומר, הדמות הזאת מאוד ליוותה אותו. כשמדברים על הצער בעיניים שלו, הוא סחב גם צער משפחתי. בכל אופן, צעירה ממנו, כן, צעירה ממנו בשנה. עכשיו, כשהוא בן 29, הבחור מתחתן עם בחור בשם ג'ולי, עם בחורה בשם ג'ולי, בחורה ממשפחה מאוד עשירה, ונולדו לו שלושה ילדים. תכף נדבר על הילדים. נולדו להם שלושה ילדים. עכשיו, ביומנים שלו הוא מדבר על הילדים, לא מעט, מזכיר אותם. אשתו לא מוזכרת אפילו פעם אחת. והוא באמת לא הקדיש לזמן, ובאמת יש רומן שנכתב על, שנקרא אשתו המנודה. רומן, לא קראתי אותו, לא בא לי, לא, האמת לא בא לי לקרוא אותו. את הכסף הוא ניצל טוב. מה? את הכסף שלו הוא ניצל טוב. אבל הכסף, הוא בעצם משתמש בכספים שלה. עכשיו, לא רק שהשתמש בכספים, אני אספר רגע מה קרה לה ומה היה הסיטואציה של אותם הימים. היא נפטרה בעצם שלוש שנים אחריו. עכשיו, כשהיא נפטרה באותם הימים, היא הייתה מאוד צעירה, היא הייתה בת 39, היא סבלה מדיכאון, נפטרה, היא לא התאבדה, היא נפטרה, והיא ביקשה לשרוף את הפרה, ומקום הפרה לא ידוע. כלומר, בהר הרצל, אחרי שהעבירו את כל המשפחה להר הרצל, שזה גם היה סיפור, אין את אשתו. אשתו נעלמה מהסיפור. עכשיו, חלק מהטרגדיה של אשתו, אני מיד אתייחס, ג'ולי, מיד אתייחס. אני רוצה לומר עוד מילה מאוד מאוד חשובה על מקורות ההשראה של הרצל לרעיון הציוני. ואני קוראת מתוך יומנו, העתקתי את זה מהיומן. איך מצאתי את הרעיון הזה? אינני יודע. אם הייתי עושה עכשיו סקר, והייתי שואלת אתכם, איך הרצל מצא את הרעיון? מה הייתם אומרים? משפט דרייפוס, בוודאי. מכיוון שמשפט, זה בעצם הנוסחה שכולנו למדנו בבית הספר. כך לימדו אותנו, וזה לא משנה אם בממלכתי או בממלכתי דתי. בכל מקום מופיע שהרצל העיתונאי המתבולל נחשף למשפט דרייפוס בתור עיתונאי, והיה מאוד מזועזע מהמוות ליהודים, נכון? אבל מסתבר שזה בהחלט ניסוח של משרד החינוך הישראלי עם המגמות שלו, כי זה פשוט, פשוט, פשוט לא נכון. זה פשוט לא נכון. לא שהוא לא היה במשפט דרייפוס, בוודאי. לא שהוא לא הזדעזע, בוודאי. אבל הרעיון הציוני כבר קדם לזה
קדם לזה, קדם מאוד, ובואו נשמע את דבריו שלו. איך מצאתי את הרעיון הזה? אינני יודע. כנראה משום שחיטטתי בעניין בהתמדה, ומשום שהייתי אומלל כל כך בגלל האנטישמיות. 13 שנים להערכתי כבר מתרוצץ בי הרעיון הזה. רשימותיי הראשונות הן משנת 1882, הרבה לפני משפט דרייפוס, חברים, כשקראתי את ספרו של דירינג. דירינג היה אנטישמי גדול שכתב ספר עוד לפני היטלר, עם רעיונות של היטלר. היטלר לא המציא את הגלגל, חברים. הוא לא המציא. כבר היו לו אנטישמים שקדמו ודיברו על הפתרונות מאוד מעניינים לעם היהודי. ספרים מאוד מאוד אנטישמים, ודירינג אחד המובילים בעניין הזה. והוא מדבר 13 שנים בתור בחור צעיר. מתי הוא הספיק? כן, הוא כולו בן 44, הוא כבר לא היה. אתה, כשהכל סדור אצלי, כותב הרצל, בבהירות כה רבה, אני תמה כמה קרוב הייתי לעניין, וכמה פעמים חלפתי על פני הנוסחה הגואלת. הנוסחה הגואלת זה הציונות, זה מדינה לעם היהודי. אז הרצל בעצמו, בכתבים שלו, מדבר על זה. מאיפה הרעיון הזה? בכלל, השורשים היהודיים של הרצל, מאוד חשוב לי לדבר על זה. וככה, היום שסיפרתי לחברה, היא אומרת לי, את הולכת לדבר על כך וכך וכך, אמרתי לה, ודאי אין מצב שלא. ויסלחו לי אלה שכבר שמעו את זה ממני. אני רוצה לחזור לאבא של הרצל ולסבא של הרצל. מה המקור של מה שהקראת? איפה זה סבור? אני תכף אתן לכם גם ביבליוגרפיה, בסדר? מבטיחה. אבא של הרצל והסבא של הרצל. ואני חוזרת עכשיו מאוד מאוד רחוק אחורנית. אמרתי שיום הולדת שלי הוא בט"ו בתמוז. אז התברר לי סיפור מאוד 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 מעניין. בקהילות מרוקו, יהודי מרוקו, בכתובות, כותבים את השושלת של המשפחה. והחתן שלי הביא לי תעודה של הדודה, כתובה של הדודה, מופיע שם אור החיים הקדוש, ועוד ועוד, ופתאום מופיע רבי יהודה ביבאס. ואז התחלתי ללמוד על רבי יהודה ביבאס, והסתבר לי הסיפור המופלא הבא. אני בכוונה סיפרתי את כל הסיפור כרגע, כדי להבין מה קורה. רבי יהודה ביבאס היה, אני אקרא לזה, ממשפחתו של אור החיים הקדוש. הוא ראה את עצמו כנכדו. אור החיים הקדוש בספרו, רבי חיים בן עטר, בספרו אור החיים על התורה, כותב שהתפקיד המרכזי של מנהיגי הדור זה לעורר את היהודים לעלות לארץ ישראל. כי זה שיהודים לא עולים לארץ ישראל, זה מקור הצורות של עם ישראל וזה מקור הצורות של העולם כולו. מופיע גם בהקדמה וגם בתוך הפירוש עצמו בתורה. עכשיו, רבי יהודה ביבאס לקח את זה מאוד מאוד ברצינות, המשפט הזה, והתחיל, הוא היה אדם רב גדול, פוסק, אוהב ספרים, כותב בעצמו, נוסע, מאוד מוערך. הוא התחיל לנסוע בעולם, וכדי לעורר את הקהילות ואת רבני הקהילות, לראות את היהודים לעלות, אנחנו מדברים על השנים של התחלת המאה ה-19. הוא מגיע לרב מאוד מאוד חשוב שכולכם מכירים אותו, ועליו כן למדתם בבית ספר, לרבי יהודה אלקלעי. יושב אצל רבי יהודה אלקלעי תקופה ומלהיב אותו. רבי יהודה אלקלעי כותב בספרים שלו על רבי יהודה ביבאס. הוא אומר שהוא כל כך התרגש, והוא כותב, מי ייתן לי עבר כיונה וכן לבוא לארץ ישראל. הוא כל כך התרגש מרבי יהודה ביבאס. רבי יהודה ביבאס בונה תוכנית מאוד מאוד מפורטת למדינה יהודית, לקונגרס יהודי, לבנק יהודי,
לשכנע את הסולטן לתת את האדמה, אם לא להקים צבא, לכבוש את ארץ ישראל, ליישב יהודים. עכשיו, אתם מסתכלים על התוכנית, מסתכלים על מדינת היהודים ואומרים, מה קורה פה? זה אחד לאחד חברים. מה קורה? פשוט מאוד. יד ימינו של רבי יהודה אלקלעי, שישב איתו עם רבי יהודה ביבאס, היה הסבא של הרצל. הוא היה יד ימינו של רבי יהודה ביבאס. והאבא של הרצל, שהיה זאת בחור יחסית צעיר, היה האדם שתפקידו היה להוציא לאור את הספרים של רבי יהודה אלקלעי, ותלכו לספרייה ותראו סדרה, את אלקלעי, סדרה שלמה, את עושה כאן עם הראש כי את מכירה את הסיפור, סדרה שלמה של ספרים מנחת יהודה וכולי של רבי יהודה אלקלעי, ושם הוא מביא את הדברים בשם אומרם, בשם רבי יהודה ביבאס, עם כל התוכנית. עכשיו, כשאומר הרצל ביומנים שלו, שאחת הדמויות שהכי השפיעו עליו היה הסבא שלו. וכשאתם קוראים את מדינת היהודים, אתם רואים את התוכנית של רבי יהודה ביבאס. כלומר, השורשים של הרצל, מה שלא סיפרו לנו בבית ספר, יש לו שורשים מאוד מאוד יהודיים, וכבר ציינתי מקודם שהוא היה מאוד מחובר לאבא, לסבא בוודאי. אני חושבת שהסבא נפטר כשהוא היה בן 19, אם אני, או 14 או 19, אני אתפסו אותי במילה אחת מהשנים האלה, אבל הוא מאוד ספג את הסבא, וגם, והאבא הוא היה ממש ממש, עד שנתיים לפני מותו, רוב חייו הוא היה מאוד מחובר לאבא, והיה מאוד מאוד מחובר למקורות היהודים והרעיונות האלה שהגיעו משם. כלומר, הרצל הוא לא out of the blue. להרצל יש שורשים. נכון שהאימא שלו הייתה יותר לכיוון היום נקרא לזה לא דתי, אבל גם זה לא בדיוק היה רפורמי, זה היה נאוליטי, זה היה איזשהו מסלול מסוים אחר שאז באותם הימים, כיוון רפורמי יותר. נאולוגי. נאולוגי, יפה. הנאולוגי, זה היה איזשהו כיוון אחר שהיום, עד היום אגב יש את הבית כנסת הזה. כן, נעזוב את זה כרגע, אבל האבא היה לו גם מאוד מאוד משמעותי. כלומר, הוא באמת היה בין שני העולמות. אגב, בתור עיתונאי, שנייה, בתור עיתונאי, דרשו ממנו בשלב מסוים לשנות את שם משפחתו לשם שנשמע קצת יותר גרמני, והוא לא הסכים, והוא אמר, אתה תפטר אותי על השם שלי, אני לא מוותר על השם היהודי הזה. אז באמת, אגב, גם כשהוא בא לארץ, הגיע לארץ, אז הוא היה צריך לקחת חופשה רצינית, כלומר, היה עניין כלכלי פה. אז הוא כותב גם, הוא כותב, מיד ראיתי איזה תוצאות קשות עלולות להיות לזה בשבילי, לנסיעה הזאת. בנו יפרה יפרסה, אם אחרי תום חופשתי אצא לארץ ישראל במקום לחזור למשרד, זה פשוט עלול לעלות לי במשרדתי. בוודאי שראשי העיתון הבינאי הליברלי שאז הוא היה, הם מאוד התנגדו כמובן לעשייה של הציונית וסבך את עניינם. כלומר, הבן אדם היה בין העולמות. אגב, את ההצגה שלו, את המחזה הגטו החדש, הוא כותב עוד לפני, גם עוד לפני משפט דרייפוס. כלומר, יש לנו כתבים שלו שקדמו לזה. אני רוצה... אלקלעי זה בולגריה או סרביה, משהו כזה? סרביה, כן. הוא ספרדי. סרביה, נכון. אז הרצל יש לו שורשים ספרדים, אפשר להגיד. לא, הוא לא, הוא לא. הסבא שלו, את אומרת, יישב... לא, לא, הוא לא. האור החיים הקדוש היה צפון אפריקה, אבל הם לא. הם עבדו אצל אלקלעי, אבל זה לא היה קשר דם, פשוט הוא היה המשמש שלו, הוא עבד אצלו. סבא. הסבא היה המשמש, הוא היה הגבאי, הבעל קוריאה. מה? לא, של אלקלעי. לא, עוד פעם. עוד פעם, הסבא של הרצל היה יד ימינו של רבי יהודה אלקלעי, ורבי יהודה ביבאס ישב אצלהם ושכנע... היה בולגרי? הסבא של הרצל? לא, אלקלעי, מה? לא, אלקלעי, רבי יהודה אלקלעי. היה בולגרי? כן. אז איך הגיע הסבא של הרצל האשכנזים? היה אצלו, התחבר אליו. התחבר אליו. התחבר אליו, בטרמפים, התחבר. הוא
התחבר. חברים, אני רוצה עוד מילה אחת לגבי הילדים שלו, מאוד מאוד חשוב לי, כי גם עליו, על זה יש המון השמצות. המון השמצות ודברים לא מדויקים. ודברים לא מדויקים. מילה לגבי הילדים. מה? השם משפחה שלו, הרצל. הרצל, זה היה שם, הוא לא ויתר עליו. לב, לב. איך והשתמם הרצל? זה בדיוק היה השם, זה גם היה השם של הסבא ושל האבא. כן, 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 זה השם, זה השם המשפחה. שם המשפחה. לב, הרצל זה לב. לב. הדסה הרצל. שם, שם. כן, זה היה השם, הוא לא ויתר. ורצו שהוא ישנה. והשם הפרטי היה תיאודור, כאילו לכל החבר'ה, ובנימין זאב. יהודים אגב, כינו אותו גם מתתיהו. גם מתתיהו, כי תיאודור זה בעצם מתנת האל, בתרגום. תיאודור זה מתנת האל או מתתיה. ואז יהודים כל כך העריצו אותו בתור מתתיהו החדש. אגב, בחדר עבודה שלו היה תמונה של מתתיהו מניף את נס המרד, היה תמונה ענקית. הוא מאוד הזדהה גם עם הדמות. אז יהודים כינו אותו בכל מיני תקסים וכתיבה וזה, מתתיהו. אבל זה לא השם שניתן לו. חברים, כמה מילים לגבי הילדים שלו. אני רוצה להראות לכם תמונה של ילדיו. תמונה של ילדיו. ותמונה מאוד מאוד, בעיניי, מאוד נוגעת ללב. רגע. דקונת. הבטחתי לכם את ה... מה עשיתי? הבטחתי לכם את האונייה. הנה האונייה, כן, שמתרגשו. חבר'ה, זה אוניות של פעם, יושבים על האוניות, עלק אוניות. על הקנטים. על הקנטים, ממש. על הדשבורד. הנה. כן, אז אתם מבינים שהוא נסע בבגדי מסע ו... באיזה שפה זה הרצל לוי? מה? במה? באיזה שפה זה הרצל לוי? גרמנית? הנה, אוקיי, זה ככה בשביל הכיף. זה איפה? זה על האונייה, על האונייה. אוקיי, זה ככה... הם חזרו אגב דרך פורט סעיד, לא משנה, זה לא מעניין. ואני רק רוצה להראות לכם איפה הילדים, אני חייבת להראות לכם את הילדים, כי התמונה מאוד מאוד מטלטלת. רגע. דקה, הנה. אוקיי. קודם כל, אני מראה, לא טוב. כן, כן, טוב. תמונה אחת שלו עם הילדים במצב טוב, ותמונה אחת אחרי מותו. למעלה, באזכרה שנה. תראו למטה עם אבא, ולמעלה את ה... למעלה, לא יודעת, תמונה מחמירת לב, באמת, מחמירת לב. אוקיי, בואו. נעבור. הילדים שלו קבורים בירושלים? כן, תכף אני אגיד לכם מי קבור פה. מי קבור, תכף אני אגיד לכם מי קבור, ואיך העלו אותם, שניים קבורים פה. הנה. כן. כן, כבר אני אספר עליהם, כבר אני אספר על הילדים. הרצל למטה, למטה, למטה זה תמונה שתראי, הלכו לפארק והצטלמו. כנראה, ולמעלה זה ביום האזכרה השנה, נורא, זו תמונה נוראית בעיניי, קורעת לב, באמת. איזה שנה זאת? זה שנה ב-1905 כנראה. העליון הזה. רק מילה לגבי הילדים והמחירים ש... נשים את זה פה אם מישהו רוצה לצלם אחר כך. מילה אחת לגבי הילדים. חברים, הטרגדיה הייתה באמת גדולה. ככה, קודם כל, פאולינה בתמונה היא בת 14. שנה אחרי מותו, כן? והנס, סליחה, זה שני בנים ו... זה בן ושתי בנות, סליחה. הנס בן 13 וטרודה בת 11. עכשיו תראו,
הילדים זה טרגדיה. בכלל, ברמה אישית, הבן אדם שילם מחירים, הילדים והמשפחה שילמו מחירים מאוד מאוד כבדים, וגם הוא עצמו. מה שקרה באותם ימים, נשים לא עבדו. ולא, לג'ולי, לא הייתה מסוגלת לדאוג להם מבחינה כלכלית. אמרתם כבר שהוא אכל את החסכונות. הוא אכל את החסכונות, גם לא היה להם שום זכויות סוציאליות לנשים באותם ימים, ואישה אלמנה שנשארה עם ילדים ולא היה הרבה כסף לממן אותם, הילדים נמסרו למשפחות אמנות. ובאמת שתי הבנות נמסרו למשפחות אמנות, והבן הנס נשלח לבית ספר לבנים פרטי באנגליה, וכך כל אחד התחיל את המסלול חיים הטרגי שלו. עכשיו, זהו, עכשיו, כבר. עכשיו ככה, שלוש שנים אחרי שהרצל מת, ג'ולי נפטרה, וכמו שאמרנו, ביקשה לשרוף את גופתה. מי שהיה צריך לקבל את כד האפר זה הבן הנס, הילד בן 16. הילד צריך לנסוע מלונדון, לנסוע לווינה, לקבל את הכד האפר של האימא. טראומה מאוד גדולה. הטראומה הזאת בכלל ליוותה אותו. הוא התגייס לצבא הבריטי יותר מאוחר, למד בקמברידג', אבל הוא בעצם היה בחור מאוד מאוד מוכשר ולא הצליח בעצם לבנות את עצמו. נכנס למשבר נפשי מאוד מאוד עמוק, לתקופה מסוימת התנצר, זה האשמה שמאשימים על הילדים שהתנצרו, וחזר ליהדותו. זה אף אחד לא מספר. עכשיו, ב-1930 פאולינה שולחת לו מכתב מצרפת, אומרת לו, תקשיב, אני לא מרגישה טוב, אין לי מסמכים, תעשה לי טובה, תבוא לקחת אותי. אין לו אמצעים לעשות את זה. אין לו אמצעים לעשות את זה, אבל אחרי חודש לא היה לו ברירה, הוא גייס את הכסף, כי היא נפטרה שם מטיפוס. היא נפטרה מטיפוס, הוא בא לשם כדי לקחת את הגופה שלה, של אחותו. אצל המשפחה היא נפטרה, עובנת? לא, היא כבר התגלגלה ועזבה אותם, עזבו את המשפחות, ניסו להסתדר. המשפחות האלה לא החזיקו מים, לא זה. עכשיו, אין לו מספיק כסף לקבורה, והוא מגיע לשם, עומד, לא יודע מה לעשות, ומרוב ייאוש הבחור מתאבד, ואז הקהילה קוברת את שניהם בבורדו, הקהילה היהודית. עכשיו, בנקודה הזאת אני מוכרחה להגיד, התנועה הציונית פישלה בגדול, הריצו את הרצל, היה מי ש... כן, אבל לילדים שלו בעצם לא דאגו, פשוט לא דאגו להם, והם נקברו שם. ייקח שנים על שנים על שנים עד שיקום מישהו בעיתון הארץ ויצעק על הדבר הזה ויבוא ויגיד, אם תרצו, אין זו צוואה. זה יהיה ב-2001. כי הרצל ביקש להעלות את כל המשפחה שלו לארץ לקבורה. אם תרצו, אין זו צוואה. הרצל כבר היה קבור שם, והילדים שם, שני ילדים שם. וכבר, אני מיד אומרת, ורק ב-2006 העלו אותם לארץ. רק ב-2006. כמה שנים עברו. עכשיו, הבת התחתנה. נולד בן טרודה התחתנה עם יהודי מבוגר מן המאוד, סיימה את חייה בטרזינשטט, היא ובעלה. כאשר נודע לבנם היחיד בבת אחת ששני ההורים נספו, הבחור התאבד. כלומר, באמת
משפחה, סליחה שאני מדקת אתכם, מבטיחה לא לגמור את הסיור עם זה, אבל הטרגדיות שם, טרגדיות עצומות. טרגדיות עצומות. ובאמת משפחה מוכה, ובסופו של דבר, אז מי שקבור כאן, זה רק שני הילדים שהעבירו אותם מבורדו. הנה הוא מצולם פה עם המשפחה, הנה הוא עם הלבן. מי זה עם הלבן? הרצל? הרצל. רגע, אפשר לראות? הנה הרצל עם הלבן, אוקיי? בבית שטרן, למה? חברים, הבן אדם מגיע למלון קמיניץ, מגיעים למלון קמיניץ בלילה, מסכנים, אחרי כל המסע. חברים, אין חדרים? מה זה חדרים? הזמינו! אבל החבר'ה של הקיסר תפסו את הכל. הם הגיעו, זוכרים, רכבת לפניו. אין חדרים, הנה עוד פעם, אותו, הנה הרצל. הנה הרצל. אז אין חדרים. הבן אדם... זה הרצל, זה בטוח. הבן אדם חולה, קודח מחום, מקיא, אין מקום. הבן אדם יושב שם על המדרגות, שבור לגמרי, והחבר'ה שם, כל החבורה מנסה לפתור את הבעיה. מה עושים? ונתנו לו איזה חדרון. האגדה מספרת... אז הסיפור כל כך טוב. בא לי להגיד 100% נכון, אבל אני לא יודעת. אז מספרים... מה שאני יודעת, אני יודעת, מה שאני לא יודעת, אני לא יודעת. אבל האגדה מספרת שהוא ישן על שולחן ביליארד. אני לא יודעת אם זה נכון, אני באמת לא יודעת אם זה נכון או לא, אבל זה שלא היו חדרים ויש עדות שהוא יושב שם על המדרגות, שבור ולא מרגיש טוב, והם כולם מתרוצצים לפתור את זה. שוב, הם לא ידעו שזה הרצל, הם לא הבינו. לא ידעו מי זה? לא, הוא עוד לא היה הסלב הזה. אז, והוא לא הרגיש, היה לו לילה מזעזע, והרופא לא זז, דוקטור שניידר לא זז ממנו, ותרופות, ויסע אותו, ולא יודע אם... אז מה עושים למחרת? מה עושים למחרת? מחפשים פתרון. ואז מיכאל שטרן, שיש לו כאן בית, אז התחילו ליצור את אזור ממילה. אגב, המילה היהודית היא הייתה יותר לכיוון שלנו, היא נמחקה, זה נושא בפני עצמו, מה שאתם רואים, המילה זה אזור הערבי יותר, אבל לא משנה, אבל התחילו לבנות בתים פה, משפחה מגרמניה, עשירה, לפני כמה שנים קודם, בנתה כאן בית, מה, הם יגורו בעיר העתיקה המגילה הזאת, מה פתאום? אז בנתה פה בית, ואז הוא שמע על הדבר, ואז הזמינו את הרצל, לשעות, ובעצם את הימים הבאים הוא אישה בבית שלהם. בסדר? וכמובן יעשו תמונה, יביאו צלם ויצלמו, והתמונה נכנסה להיסטוריה. אוקיי? אז... למה צילמו? מה? חלק ידעו, חלק ידעו. לא, לא. היהודים הבינו מזה הרצל, ראית את ההתרגשות. אבל זה לא... הוא כאלה ש... טוב, בקיסר, תקשיב, גם הם שילמו הרבה כסף. אגב, הזמינו לו מקום בקמיניץ. מה? הם אמרו לפגש עם הקיסר, אז הם מבינים שהוא לא סתם איזה משהו. כן, כן, אבל אתה יודע, זה עוד לא הרצל ש... יצא משהו מהשטרן האלה, פרסמו אחר כך? כן, הם שמרו את החדר וזה, בלבלו לו בגדים, אנחנו נקרא את הקטעים המצחיקים האלה מתחת לבית. בואו. הוא אמר לי יגיע. מחכים לכם כמה קטעים משעשים. מי ממנו? או... לא היה כסף. השאלה שלך מדהימה, מדהימה. מאיפה הכסף לכל המסע? מאיפה הכסף? לא, לא, זה כבר לא מאשתו, זה כבר לא אשתו. הם הלכו ממש למעלה מהדעת. הזמינו הכל, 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 ולא היה כסף. ויום לפני המסע הגיעה חתיכת תרומה של פרנקים וזהב ועניינים, איזה מישהו שאנחנו לא יודעים עד היום מי זה היה, ציוני שהיה לו הרבה כסף וכיסה את כל המסע. כן, יום לפני כן, כבר הכל היה סגור. איך בעצם הספונסרית שלו במחוז הייתה אשתו בלי שהיא רצתה את זה? מה היה ביניהם אני לא יודעת בדיוק, אבל כן, הוא השתמש בכספים, כן, השתמש בכספים. טוב, אני לא נפגש עם הקיסר. בכניסה למקווה ולא בירושלים. זה השאלה שלך מעולה. חברים, בואו, בואו. בואו איתי רגע, רגע, רגע. אנחנו נלך ככה, בואו.
הוא יצר, אני עונה, אתם שומעים, אני, השאלה, בנצי שואל, למה כל הקטע הזה עם... יש היסטוריונים שאומרים שהדבר הכי חשוב שיצא מהביקור של הרצל זה התמונת פוטומנטאז' של ה... עם הקיסר. בתור אייקון, בתור משהו כביכול סוג של קשר אינטימי יותר עם, עם הדמות של מלך העולם, עם המנהיג הציוני ש... זה גם חלק מהביום של העניין, היה לו קטע... שוב, זה, אני כרגע מנתחת, אני לא... שוב, יש פרשנות ויש עובדות. העובדה שזה היה. העובדה גם שזה גם היה לו מאוד חשוב. כי הרצל עשה את הסיור במושבות, ואז ידע שהקיסר עובר במקווה, נסע למקווה והמתין לו שם. גם ילדי מקווה כמובן עשו לו, עשו טקס, קבלת פנים, מקלה וכל מיני כאלה, שמאלה. והוא למעשה מביים את הסיטואציה הזאת, וגם השיחה ביניהם היא שיחה הכי מטופשת שיכולה להיות על מזג אוויר. מה דעתך? כן, חם היום. ומה אתה אומר? באמת, הארץ הזאת צריכה מים. אתה לא דיבר איתו על כלום. היה מין שיחה כזאת מצחיקה. ממש סמולטוק, אבל הכי חשוב שזה צולם. וזה היה כנראה חלק מה... מהעניין, כן. ואמרת, עכשיו, הוא הכיר אותו. וילם, הקיסר הכיר אותו, הוא הכיר אותו, כן. הוא רוצה גם לחמם את הדברים. פה בארץ. לחמם וכו'. למה לא בירושלים? אני לא... לא, זהו, זה מה שהוא רוצה. אין לנו עוד אינפורמציה. אבל וילהלם היה בירושלים. הרצל היה בירושלים. לא, הרצל עוד לא היה בירושלים, ווילהלם עלה לירושלים. כן. ואז בירושלים, הפגישה בירושלים מחכה לנו לרחוב הנביאים. יותר מחמש דקות. והקיסר התלונן שיש יתושים. אני אקריא לך, על מה אתה מדבר? על הפגישה במקווה? לא, על הפגישה במקווה. לא, זה לא נכון, אתה תכף תראה איזה נאום ארוך. אני לא אקריא לכם את כל הנאום שהרצל נשא כדי לא להלאות אתכם. אבל רק לקרוא את כל הנאום ייקח רבע שעה. והוא אמר את כולו. וואו. לא, היה שם שיחה, ואחד הדברים המצחיקים שהיו שם, כן. שבתום הנאום של הרצל, כן. אז הקיסר התחיל לדבר עם המלווים, כי מאוד עניין אותו מה דעת המהנדס, מה דעת הזה, כאילו, לא, הם היו שם איזה חצי שעה בפנים. מה הכוח של הקיסר היה בזמן? מה הכוח של הקיסר? נכון, אבל הסולטן גם לא... נכון, אבל הסולטן מבחינת ההיררכיה או הסטטוס שלו, הכוח שלו היה פחות מוילהלם. אבל פה בארץ הוא היה בעל הבית, ובאמת הסולטן... לא, גם הסולטן נפנף את הרעיון הזה בכלל, לא היה עם מי לדבר. לא, מה פתאום? הוא לא, שום דבר לא יצא מהפגישה. יצא סיפור ויצא לנו סיור. אבל... כן, יחסי ציבור וחלק מהמעמד של הרצל. כן, בארץ הוא נפגש אותו פעמיים. ובירושלים, ואת הפגישה בירושלים, שם אנחנו נסיים. איפה התמונה של הפוטומונטאז'? במקווה. בירושלים, ואיזה תמונה בעצם? לא, אין תמונה מירושלים, זה הקטע. זה היה מעולה אם היה תמונה. אוקיי, חברים, אנחנו נעמוד פה עוד 2 מטר, כי אנחנו מול בית שטרן. מול בית שטרן. אבל אותו שימרו דווקא. מה? שימרו אותו. כן, אני גם אגיד משהו על השימור. מי הבעלים שלו היום? אתה קרא, מה? היה גם מקום שהוא הגיע עם מלא אוהלים, כל המחנה. שם נגיע. אז זה מקווה ישראל? לא, האוהלים, אוהלי הקיסר זה בירושלים, ברחוב הנביאים, שם נהיה, איפה שהיום בית ספר אורט. טוב, חברים,
טוב, נחכה לכולם. אני צריכה אבל את האור, מה? באמת היום בספר הלימוד, ספר הלימוד החדשים של ההדרכה, לומדים על הרב יהודה לקלעי בהרצל. אני אגיד את זה גם, חברים, בחמד. חמד. בחמד, בתקופת אברהם ליפשיץ, הוא עשו שיר הזה, אברהם ידידנו, היה תנועה, סוג של חזרה בתשובה. לגבי בכלל יהודי המזרח. והתחילו להכניס הרבה הרבה יותר חזק את הנושא של יהודי המזרח. התחיל הרבה לפני ליפשיץ ושכחו את התקופה הזאת. לא, אבל פשוט ראיתי ספרים וראיתי אצל הנכדים שלי. שאני לימדתי. מה? אוקיי. אוקיי. אני ראיתי אצל הילדים שלי, אצל הנכדים כבר לא, זה כבר לא ילדים. ראיתי, היה איזה חידון ציונות, אני מסתכלת על הספר, מאוד מעניין אותי, הטקסט, ולשמחתי הרבה, כבר רבי יהודה ביבאס מופיע שם וכן הלאה, אז דברים התקדמו קצת, יש גם סרטונים ביוטיוב לילדים, כזו הדמויות האלה מתחילות להופיע. חדשות מן העבר. כן, אני צריכה, כן. חדשות מן העבר, יש שם נכון. גם על הביבאס, גם על הקלעי, מאוד יפה. נכון, חדשות מן העבר, זה לא זכרתי איזה. נכון, תודה רבה. אוקיי. יש את זה ביוטיוב. יש ביוטיוב, כן. כן, אפשר למצוא. כן, כן. אוקיי. אוקיי, חברים, לגבי בית שטרן, מה שאתם רואים כרגע, תסתכלו אחריי, אני פשוט עם הפנים, אני מכירה את הבית. בית שטרן, אתם רואים עליו את המספרים, אז אתם מבינים שזה בית שמשוחזר. עכשיו, כאשר שחזרו את ממילה, בנו את ממילה, לא שחזרו את ממילה, בנו את ממילה עם תוכנית גרנדיוזית של האדריכל ספדיה. היו עליה המון ויכוחים, המון משפטים, המון עניינים. הפרויקט הזה שהיום כל כך טבעי לנו, ממילה, שנחשב בעיניי להצלחה מאוד מאוד גדולה מבחינת תיירות, ואנשים מאוד אוהבים את ממילה, שוקק חיים, היו עליו המון המון עניינים. עכשיו, בית שטרן עמדו לפרק אותו ולהרוס אותו, והיה מאבק מאוד מאוד גדול. עכשיו, מאחר והיו צריכים להרחיב את הרחוב, אז הפשרה בסופו של דבר הייתה לפרק את הבניין ולהרכב אותו מחדש. להרכב את הרחוב הזה או את הרחוב? אממה, אני מדברת כרגע רק על בית שטרן. ממילא זה סיור בפני עצמו, השדרה עצמה היא 3 שעות, הסבר. יש כאן הרבה מאוד מבנים מאוד מאוד מעניינים. בית קלארק, יש פה בכלל, איפה הייתה ממילה, ומה זה ממילה ערבית, ומה זה ממילה יהודית, והמרכז המסחרי היהודי, זה לא המרכז המסחרי שנשרף ב-47. המרכז המסחרי של 47 הוא כבר איננו, היינו, עברנו אותו בעצם בפארק טדי. אבל את הבניין הזה באמת פרקו, ואז יחסו לסיפור שלם של משפטים, והכל היה ממוספר ומונח בצד. מסתבר, לא הכל. חלק הלך לאיבוד, הסרטוטים נעלמו, דברים שהם השאילו לו, וכו'. עכשיו אני רוצה קצת עדויות נחמדות על האירוע, אירוע שהיה כאן, ורק באמת רק ברמה קוריוזית. הם היו נורא בלחץ, הם פחדו, פתאום היו שמועות שאולי הקיסר מקצר את הביקור. אוי ואבוי, תארו לכם, כל הבלגן הזה, ואז הם מפספסים אותו. היה המון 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 מתח, עד שבסופו של דבר קבעו להם מועד להגיע, ובאמת בדקה ה-90 הם יצטרך להיכנס לקיסר. עכשיו, אני רק אקריא של האירוע הגדול היה קצת קדחתני. עוד בהיותי בכותונת לילה, מישהו ראה פעם, דמיין את הרצל בכותונת לילה? כן. זה דווקא מגניב. הייתי רוצה להיות, הייתי רוצה לראות. לא נראה לי, לא נראה לי ג'לביה. כותונת לילה. עם פסים, בלי פסים, מעניין. אנחנו נשים, אותנו זה מעניין. הדרכתי את חבריי בענייני נוהג בריאיון עם הקיסר.
פרטים מגוחכים. לבודנהיימר אין קובץ צילינדר טוב. אחר כך התרגזויות בענייני סידורי ההסעה. איך הם מגיעים לשם? באיזה אופן? הם הזמינו 3 קרקרות, זוגות, ויש שם עוד מישהו שיצטרף, לא משנה, אבל הם היו צריכים לבוא בצורה מאוד מאוד מכובדת, שהרי עלינו להגיע בצורה מרשימה. עכשיו בשעה 11 אנו חוטפים משהו לאכול ומיד מתלבשים. שנירר רוצה לתת לכל אחד מאיתנו מעט ברום. זה מה שעושים בימינו לפני שיוצאים לדוק רב. אגב, הרצל היה בחוג סייף. הוא עזב את חוג הסייף, הוא היה בסטודנטים בזמנו, היו בכל מיני אגודות ספורט, תודה, אגודות ספורט, והוא היה בקבוצה כזאת, והוא עזב בגלל אנטישמיות, דרך אגב, בגלל אנטישמיות. אומרים, שוב, אגדה או לא אגדה, אני לא יודעת, אומרים, הרי למה היה לו זקן? תזנו לי סיבה אחת בעולם שתהיה לו זקן. אומרים, מישהו פה היה פעם בסיור שלי? לא? אומרים שהוא היה לו צלקות על הפנים, צלקות מסייף. כנראה שלא היה סייף כל כך מסלח, למה לא זקן? כן. אבל הנה, לכן הוא אומר, זה מה שעושים בימינו לפני שיוצאים לדו-קרב. בשעה 1:08, הנה כבר שבנו מהרעיון. טוב, לא משנה. עמדתי על כך שחבריי הנכבדים לא יגזימו באכילה כדי שלא יעשו לי בושות. בשעה 12, אמרו שהוא לא אכל, הוא פחד שיהיה לו ריח לא טוב מהפה. בשעה 12 היינו כולנו לבושים כיאות. לבודנהיימר היה כובד צילינדר גרוטסקי וחפתים רחבים מדי שמתוכם השתפלו השרבולים של הקוטונת. ברגע האחרון צריך היה למצוא בשבילו זוג חפתים אחרים. ענדתי בפעם הראשונה את אות לא יודעת מה זה, תקרא, מה כתוב? מג'ג'ה. אין לי מושג מה זה, המרופט. לא הרשיתי לאף אחד לבלוע ברום, כן. לא רציתי לעשות זאת למען ההיסטוריה, ואכן צדקתי. בשמש הצהריים הלוהטת ובאבק הלבן נסעתי למעל. שטרן מספר, משהו להרגעה, רסקיו, אני יודעת, משהו כזה. שטרן עצמו מספר שממש היו להם חסרים בגדים. כלומר, הוא הלתר כל מיני דברים מהמשפחה. הוא אומר, הם פתאום ברגע האמת הסתבר שהם לא מדוגמים. אז בקיצור, כל מיני קטעים מצחיקים כאלה היו, אתם מבינים שהבטן שלהם מתהפכת, אבל הוא לא מוכן לתת לאף אחד שום דבר להרגעה. הוא אומר, חייבים להיות מאוד מאוד צלולים ומדויקים בדבר הזה. זהו. עכשיו, עוד דבר שלא אמרתי, עוד משהו אחד, באותו לילה כשהם הלכו, שכחתי להגיד, ראו המון אנשים בעדויות, זה מופיע, מסתובבים ברחובות. העיר הייתה, תבינו, מצוחצחת. מצוחצחת ובועקת ויפה להפליא, כי הכינו את העיר, דגמנו אותה לקראת הקיסר. חברים, זה היה ביקור מלכותי, חבל הזמן. ברור, כן. אז זה גם דבר חשוב. היו גם שערי כבוד בכל מקום, עם שני שערי כבוד של יהודים, עם פרוחות מבתי הכנסת, עם רבנים שישבו בתוכם לכבוד... וילל, אוקיי? אז שימו לב, שתי הדמויות האלה, אחת ליד השנייה. אנחנו עולים כעת משהו... דקה, אני סוגרת את זה, רגע דקה. חברים, הנה הבית. איפה השלט? נעלם לי, היה לי פה את השלט. הנה השלט, הוא זז. אוקיי? פה בביקור, עוברים ולא רואים. הנה חברים, התמונה שהראיתי לכם. איפה? כאן בשלט. יש שירותים, מי שמחפש, יש שירותים בקניון הסגור, שירותים נקיים וזר. אשתו נכנסה מאחורנית. מילוי את החפיר. אני לא נכנסת כרגע לרזולוציות של שער יפו. לפני שבוע הדרכתי פה חצי שעה רק בטווח של 10 מטרים, קוטר, רדיוס של 10 מטרים,
להראות איפה הייתה, מה זה החומה הקטנה שהייתה בתוך החפיר ואיך מילאו וכל זה ושרידים ומה רואים, יש הרבה מה לראות פה, מאוד מעניין. החפיר זה זה? לא, החפיר אנחנו לא רואים אותו, הוא בפנים. ולמה פרצו את השער שלנו? ולא פרצו שום דבר, אלא מילאו את החפיר, מילאו את החפיר. כן, זה לא היה שם פתח, היה שם חפיר עמוק עם חומה נמוכה קטנה ומילאו את זה וכך יצרו משטח כדי שהקסר... אף פעם לא היה שם סגירה בשם? לא היה שם חומה כמו פה. אף פעם לא? אף פעם לא, נבר. היה חומה מאוד נמוכה קטנה, אבל בואו לא ניכנס לזה. עבדו עלינו תמיד, כן, עוד... כן, אבל זה פחות קריטי. חברים, דיברנו כבר על הרצל, מה שקרה, הם מחכים לפגישה עם הקיסר, יופי, מה עושים עכשיו? כאילו, איך אתה מעביר את הזמן בממילא? עוד לא היו את החנויות, אתם מבינים? מה היה לקנות פה? אוקיי? נכון שפה ליד השער היה... היו דוכנים, אבל בוא נאמר שהם, הוא אומר הרצל שהם די הסתובבו בבטלה. עכשיו, זה לא מדויק שהסתובבו בבטלה. הוא בעצם קיבל משלחות של יהודים, זה כבר התפרסם, כלומר כולם הבינו שהרצל נמצא כאן. הגיעו כל מיני משלחות של יהודים, והוא מסתובב בעיר העתיקה, ואם אתם זוכרים, שהוא הולך לטייל כאן, הסתובב כאן בסמטאות, רגע אחד הוא נעלם, הם הלכו כולם יחד כל הזמן, רגע אחד הוא נעלם, וקרמר מצא אותו הולך לאיבוד ברובע הנוצרי. הקטע, זה לא היה הקטע שלו, כן? מפות ומיפוי והתארגנות, אבל הם הולכים לטייל, הוא מאוד רוצה לעלות להר הבית, ומזהירים אותו, אומרים, תקשיבו, יהודים יסכלו אותך, אל תעלה, אל תעשה את הטעות הזאת שאחרים קודמים עשו, אל תעשה את זה. קשה לי להגיד את זה, כי אני בעצמי מדריכה בהר הבית, אז קשה לי להגיד את זה, אבל הוא באמת לא עלה. פחדו, כי לא ידעו באמת איפה מותר, איפה אסור, אז כולם אסרו להיכנס. וגם לכנסיית הקבר הוא נורא רצה להציץ, אמרו לא, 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 אל תסתבך. כלומר, כולם היו, גם פוליטיקאים, אתה צריך להסתדר פה עם כולם. אבל הוא מתרשם מאוד מאוד קשה, הוא מגיע לכותל, הוא ממש ממש מזועזע. או, חיכיתי. אין. עכשיו, הנה, היינו ליד הכותל המערבי. אינני מסוגל להתרגש התרגשות עמוקה, שהרי במקום זה רווחת פשיטת יד מכוערת וספסרית. זה באמת היה ככה, הסמטה הקטנה הזאת? זה היה משהו מזעזע. אמש ביקרנו במגדל דוד. בכניסה אמרתי לחבריי, כן, מאחורינו, בכניסה אמרתי לחבריי, זה יכול להיות רעיון טוב של הסולטן לכלוא אותי כאן. אי אפשר להגיד שלא היה לו הומור. כן, וכו' וכו'. בקיצור, עכשיו, הדבר המעניין זה החזון שלו לגבי ירושלים. והחזון שלו, קודם כל, ענקה אותה מזוהמתה. כל מה שאינו בבחינת מקום קדוש, אורה לפנות. הקים שיכוני עובדים מחוץ לעיר. אפנה את קני הזוהמה, הוא ממש בטראומה מהעניין הזה, זה מתוך היומן. ארוס אותם, אשרוף את החורבות הלא קדושות. את השווקים אעביר למקום אחר. אחר כך, תיבנה עיר חדשה מסביב לאתרים הקדושים, נוחה, מעובררת, מתועלת, תוך שמירה ככל האפשר על סגנון הבנייה הישן. כלומר, יש לו תוכניות מאוד מאוד מרשימות לגבי ירושלים. זה יהיה מאוד מאוד מעניין ומרגש כשיעמוד על הר הזיתים. הוא ראה את העיר בכל נקייה ומצפצחת אחרת. בדמיונו. לא, אמרת שניקו את העיר לכבוד וילהלם. אבל אתם מבינים... זה אדם שונחת אחרת כיום. אבל אתם מבינים שווילהלם לא הלך לכותל המערבי, לדעתי. לא, אבל הוא הסתובב בכל הסמטאות של... מה פתאום? איזה הסתובב פה? כשמביאים, בסדר, כשמביאים אורח מאוד חשוב, מתוכנן, תחשבו על כל מיני כאלה, מי היה עכשיו? מי היה? ביידן? מי היה עכשיו? ביידן, נכון? כן, אז אתה מתכנן, המשטרה וכולם מתכננים את המסלול. והמסלול הזה מוברק, דגלים, עניינים, הוראות, תאורה, זה. בכל אופן, החזון שלו, וזה גם מופיע מאוד יפה באלטנוילנד, מאוד יפה, אני אוהבת לקרוא את זה בהר הצופים למעלה, בתצפיות, מאוד יפה.
החזון שלו זה באמת להשאיר את העיר העתיקה כמו בתוך כמוסה. כלומר, עיר המקומות הקדושים, שזה האגן הקדוש, נקי, מצוחצח הכל, ובחוץ עיר סופר מודרנית. זה החזון שלו. והוא מתאר את זה באמת, יש לו תיאורים מאוד מאוד יפים על הדבר הזה. ואגב, באלטנוילנד, כשהוא עומד שם בהר הזיתים ומסתכל, או בהר הצופים יותר נכון, הוא אומר, הוא מסתכל על העיר העתיקה, והוא אומר, שואל את החבר שלו, שוב, זה כבר הרומן, מה זה שם המבנה הגדול, הלבן, עם הקולות והמוזיקה שעולה? אז הוא אומר לו, זה בית המקדש. הוא רואה בעיני רוחו את בית המקדש. ובית המקדש של הרצל, זה ממש כמציון תצא תורה, כלומר, עמים נוהרים אליו, והוא בית תפילה. והוא שומע את לך דודי עולה משם. מדהים. זה מעורר הרבה מחשבה. גם בי לפחות, אולי גם בכם. אנחנו עושים ככה, אנחנו עושים עכשיו הליכה מנהלתית די זריזה, עולים ביחד לכיכר צה"ל, בסדר? אנחנו נחתוך דרך, ניכנס ליפו, נחתוך דרך העירייה, נעשה עיקוף, אני מצאתי פשוט מסלול טוב, שאין לו עליות וירידות יותר מדי לשלב הזה של הסיור. ומשם לאורט, אבל אני כמובן אעצור בדרך, לא כל כך בשביל להסברים, אלא לראות שכולנו נמצאים, כל אלה ששרדו, וחברים, כל הכבוד לכם, בואו. רגע, קרמר ראינו, זה הכי חשוב. כמובן, כמובן, חברים. רגע, בואו נראה להם לחבר'ה שתפסו מקומות. הנה אוהלי הקרקס האלה. נו, מה זה? זה, מה שהיה פה? חברים, המגרש הזה היה המתחם שבו היה קיסר ירום הודה. יש משהו שנשאר זכר לה? מה? יש משהו שנשאר זכר? לא, שום דבר. קירה. צריך על זה רק לא לדרוס לי. אוקיי, בוא נראה כאן, יש פה עוד אנשים? הנה, אתה תפסת מקום, אבל לא תפסיד. סבבה? אז זה המאהל. באיזה חודש זה היה? אוקיי? באיזה חודש זה היה? עכשיו הדבר המגניב. אנחנו בחשוון. חברים, אנחנו בחשוון, אבל אני רוצה עכשיו להגיד לכם את התאריך הלועזי של יום הפגישה. תקריא לפי הלבוש. יום, מה זה משנה? תאריך הלועזי של יום הפגישה. בית בנובמבר. מה יהיה 19 שנים אחר כך? בלפור. מדהים. אל תגידו שלקדוש ברוך הוא אין חוש הומור. 19 שנים, זה יפה. מעניין. יפה. אוקיי? אז טוב. אז זה ראינו. זה ראינו. עכשיו, פה הייתה הפגישה. יפה. עכשיו, אגב, לגבי הפוטומונטאז', כדי לעשות את הפוטומונטאז' עשו בוק שלם להרצל על הגג, סתם, אני פשוט הייתי את התמונה בעיניים, על הגג של מלון קמיניץ ביפו, סיור אחר. לא קרוך. אז עשו לו בוק שלם עם הכובע ככה, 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 עד שהגיעו לנוסחה, שהנוסחה יצאה בסוף ככה. אתם מבינים שוולפסון המסכן הגיע וגילה שאבוי, לזה נקרא אין רגל, לזה אין ראש של סוס, לקיסר נעלם, אז זה פה, לא משנה, בקיצור נהיה, עשה מיקס, העיקר התמונה נכנסה להיסטוריה. אוקיי, אז זה השלמות, את זה גמרנו, אוקיי? את הקיסר הזה עוד לא גמרנו. חומר למבחן. תגידו, תודה שאין לכם מבחן בסוף, הייתם הולכים בעיבוד. אוקיי, אז ככה. אז קודם, אתם זוכרים שאנחנו התחלנו לפני שבוע כזה, התחלנו עם הסיפור, של ידידנו, הילד, אביעזר, נכון? זוכרים? ילין. אביעזר ילין, יפה. אז אביעזר ילין, עכשיו אני חייבת למצוא את הסיפור שלו, רגע, אני צריכה למצוא את העדות, שלו. הנה. ואת העדות שלו לא התעצלתי. הנה, זה מהעיתון, אוקיי? זה מהעיתון אורגינל. הצופה. איזה הצופה? זה מעריב. אוקיי. מעריב. עכשיו ככה.
בדיוק כמו ל... הרצל עצמו ביומנו מספר על ה... על הנסיעה שלו, הנסיעה בקרקרה וכו', והוא אומר, יהודים אחדים ברחובות נשאו עיניהם אלינו בעוברנו. הם היו מאוד מרשימים, האמת, השלוש קרקרות האלה. ואני, אוי, כמה מאושר אני. הוא היה באמת באורות, אבל נרגש ברמות על. עכשיו, הילד. בדיוק מול מחנה הקסר, בעברו השני של רחוב הנביאים, שם, במקום שיש שם בניין חדש, אוקיי? אז היה נקרא רחוב הקונסולים. עמד ביתו של האדריכל הגרמני שיק. איך זה יכול להיות? הרי בית עבר פה. הוא בנה אז את הבית. הוא גר בינתיים פה מול. בסדר? בית עבור של רחוב הנביאים, היפה, אחד הבתים הכי יפים ברחוב, הוא עוד לא, הוא היה בתהליך בנייה. אז אדון שיק גר במקרה מול המגרש הריק הזה. בניין שקיים לא קיים, לא קיים עדיין. אוקיי? עכשיו, עכשיו, האדריכל שיק היה בן באי ביתו של סבי, החכם רבי יחיאל מיכאל פינס. לא משנה, בקיצור, הסבא של זה. והנה נודע לו לשיק על ביקורו של הרצל במחנה הקיסר. הוא בא והזמין את סבי ובני ביתו לתפוס מקום על הגדר הגבוהה של בניין ביתו כדי לצפות משם בבוא הרצל אל המחנה. מגניב, בסדר? כשעברנו שם בימין משה אמרתי איזה נס שאין עכשיו הופעה בבריכת הסולטן, כי כל החבר'ה של ימין משה יושבים על הבלקון ורואים את כולם. כן, בדיוק, אותו דבר שם, בדיוק היה שם. אוקיי, ומיד הודיע על כך סבי לאבי. אגב, הוא כותב בסוגריים, בזמן ביקור הקיסר בעיר היה כמובן בית ספר למל סגור, ומוריו, ביניהם אבא ותלמידיו, ביניהם אני, נהננו מחופשה מחוץ למניין. ילד, ניגשנו אל בית האדריכל והסתדרנו על הגדר כדי לראות במו עינינו בבוא דוקטור הרצל ויתר חברי המשלחת ולהיות נוכחים ולו גם מרחוק במאורע ההיסטורי בהיפגשם עם שליט גרמניה וילהלם השני, כדי להרצות לפניו הפעם רשמית, לא כמו מזג האוויר וחסר מים, מה שהם, הקשקוש שהם דיברו שם במקווה, ולא דרך שיחה על, כמו באיסטנבול, על התנועה הציונית ומטרותיה, ולבקשו להושיט את עזרתו הנעלה להגשמתן. איפה זה היה פה? כן, הוא, פה המחנה הקיסר עם אוהלי הקרקס המצחקים האלה, והוא יושב שם על הגדר. לא, שאמרת שבואו לדרך הקיסר, הוא קיבל קבוצה, הוא קיבל משלחת? הוא קיבל אתם כמשלחת, מיד נראית מה הרצל אומר. זה הילד מספר, מה הוא רואה, בסדר? בעודנו מצפים על הגדר, והנה קלטה אוזננו שעטה סוסים ורעש גלגלי עגלות, והבינונו כי המשלחת הציונית הוא בראשה דוקטור הרצל קרבה ובא. ואכן הופיעו בזו אחר זו שלוש קרקרות נהדרות. הוא כותב בסוגריים, בפרספקטיבה, הרי עלינו להגיע שם במסע תפארת ראשי הרצל ביומנו. ומהם ירדו, מן הראשונה הרצל ושניירר, מן השנייה וולפסון ובודנהיימר, ומן השלישית זיידנר. אוקיי? וכולם לבושים הדר. הצליח לו כל הבגדים שמלטרו. צילינדרים שחורים מבריקים, לא כובע שם, כן? על ראשיהם, פרקים שחורים על גופם, כותנות שחורות על בשרם, הכפפות בסדר גמור. התלבושות אם כן לאילה ולאילה. הוא המנהיג, הרי דאג לכל פרט ופרט, ואז הוא מצטט אותו מתוך היומן. הנה הם יורדים מעל הקרקרות, והמבט צמוד אליהם, צמוד אליו. והלב מלווה אותם בברכה, הנובעת ממעמקיו. עלו והצליחו. הנה הם צועדים לעבר שער המחנה. כן, ראיתם אותו, עברנו בשער, כן? והוא בראשם. איזו הליכה, זקוף קומה, ראש מורם, מלך בהדרו. לא יכולתי לנתק עיני מעליו. פתאום, בטרם ייכנס אל מעבר לשער, מפנה הוא ראשו לו אחוריו.
האם אלינו יביט? זוכרים, אני חושבת שהתחילת הסיור לילד, כן? שהוא ליטף אותו, נשק לו את היד. מה? זה כתב 70 שנה אחר. כן. מה הבהיק חברון פניו בתוך ים השחור שהקיפו? הצילינדר השחור, הזקן השחור, שכה הוסיף לוויית חן לצורתו המקסימה. הלבוש השחור, מה פעם הזה לב הקטנטן ומה נראה שומי תרב? והדמות הנפלאה נבלעת מעבר לשער. אין לו מושג מה קורה. דוממים ושותקים נשארנו מרותקים למקומנו לראותו עוד פעם, רק עוד פעם אחת בשובו מן הפגישה. ואכן, לאחר שעה קצרה, לפי הרשום ביומנו קצת למעלה מחצי שעה, ושעה מאוד ארוכה בעינינו, הורגשה תכונה ליד השער, ורינום, ושובו בראש, יוצאים את המחנה, אותה הליכה זקופה, אותה הדרת מלך, וידינו מתרוממות ומחות כף, והוא מרים ידו לאות תודה. הרי אכן הרגיש בנו, מה רב אושרנו, עוד מעט והוא נבלעת, בתוך הקרקרה הולכת ומתרחקת, עד שהיא נרדמת. חלום, חלום יפה, חלום נהדר, הכל גז ועבר. אז זה נראה לי, האיש שלי שואל אותי אם אני בסדר, אם אני עוד חיה בקושי. עכשיו, אז אוקיי, אז ואם זה היולדת, אני עסוקה. עכשיו. שתבוא. כן, אוקיי, אז זה הקטע אחד. עכשיו, מה באמת קרה שם? הרצל עצמו מתאר, וזה באמת מעניין מה היה בפנים. מה שהוא עומד, הוא אומר ככה, תראו מה זה, הוא מתאר איך הם נכנסו והכל. אוקיי, בשער הגדר של האוהלים הססו השומרים הטורקים לפני שהרשו לשנירר ולי להיכנס. אז הגיע סמל שהכנס אותנו. בחלל המגודר קידם אותנו הגרף פון קאסל, שהיה לבוש בגדים קולוניאליים והפנה אותנו לאוהל המתנה. חבר'ה, זה מערך אוהלים, זה לא פשוט. עמדנו שם כעשר דקות, בחנו את הסלון הקטן על שיחיו המרבים ועל רעיתיו. אחר כך זומנו אל האוהל הקיסרי. עכשיו, הקיסר, זוכרים את הצורה שלו מקודם? עמד לבוש במדים קולוניאליים אפורים, חובש כובע מגן מצואף, כפפות חומות, וכמה מוזר, מגלב הרכיבה בימינו. וחיכה לנו כמה צעדים לפני, שוק, הם גם היו בשוק נראה לי עם המגלב, כמה צעדים לפני הכניסה התייצבתי דום והשתחוויתי. בכניסתי הושיט לי הקיסר את ידו בחביבות רבה. ארבעת האדונים נכנסו אחריי לאוהל הרחב הידיים. שאלתי אם מותר לי להציג את האדונים, הוא עניין בראשו, וכך עשיתי. לשם הכל אחד מן השמות, הוא הצדיע ברמת יד אל מצחת קסדתו. מצחיית כזו. אחר כך הוצאתי את הנייר שלי וקראתי. תחילה בקול נמוך ונרעד במקצת, אך בהמשך בנינוחות. מפעם לפעם הרמתי את מבטי מן הנייר והסתכלתי הישר אל תוך עיניו שנחו עליי ללא נייר. אני רק מקריאה כמה משפטים, כי הוא בעצם נותן לו סקירה על הציונות ואומר לו מה הוא רוצה. אני רק אקריא כמה משפטים רק בשביל שנקבל את האווירה. נציגות של בני עם ישראל פונה אל הקיסר הגרמני. כמובן, עוד מעלתו, הקיסרית, המלכותית, קיסר, אדון רב חסד. נציגות של בני עם ישראל פונה אל הקיסר הגרמני מתוך יראת כבוד עמוקה בארץ שהייתה ארץ אבותינו ושאינה שייכת לנו עוד. לא שטר קניין תקף קושר אותנו לאדמה הקדושה הזאת. דורות רבים חלפו מאז שהקרקע הזאת הייתה קרקע יהודית. כשמדברים על כך, כאילו מדברים על חלום רחוק מאוד. אבל החלום עוד חי. הוא חי בתוך הרבה מאות אלפים לבבות. הוא היה והיווה מקור של נחמה מופלאה. בשעות עתירות האיסורים לאין ספור שסבל עמנו האומלל. וכו' וכו'. ובאמת, הוא כותב דברים מאוד מאוד מרגשים, אמיתיים. הוא אומר גם מה הוא רוצה, הוא מאוד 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 ברור. בכל אופן, תשובתו של הקיסר, זה הדבר הכי חשוב. כשסיימתי הוא התחיל לדבר. תודה לך הדברים הללו שעניינו אותי מאוד. מכל מקום העניין טעון עדיין לימוד מדוקדק ודיונים נוספים. בקיצור, ואחר כך התחיל לדבר, היישובים שראיתי, גם אלה של הגרמנים, זה הטמפלרים, וגם של בני עמך,
מושבות, עשויים לשמש דוגמה של מה שניתן לעשות מן הארץ הזאת. בארץ יש מקום לכולם. ספקו רק מים וצל. בקיצור, הוא נותן לו וכולי, ואז הדבר המוזר שהוא מתעלם מהרצל ומדבר עם החבר'ה האחרים על המזג אוויר ועל המים ועל כל מיני דברים אחרים. בקיצור, זהו. חצי שעה, וכשהם יצאו, אז שאל אותו הגרף הזה, גרף פון קאסל, שאל אותו, רעיון הסתיים? כן. וכשעזבנו אמרתי לשנירר, הוא לא אמר, לא הן ולא להב. אוקיי, ואז בחוץ, שוב ניסו למנוע בעדינו לצאת מפתח הגדר, אבל בחוץ עמד הסוכן החשאי, זוכרים אותו? את איבא קרמר הציוני, כך אומרים מנדל קרמר, והורה לפתוח לנו. הוא שמר עליו חבל על הזמן. בכל אופן, אתם מבינים שכאילו, אוקיי, ו... נגמר, כן? גם אף אחד לא צילם את זה, בסדר? ואת המידע, מזל שיהיו עדויות, ומזל שהרצל כבר בכתב, יצאו החוצה, בן אדם מגיע לשטרן, הוא צריך, צריכים לעלות אוטוטו לספינה, לנסוע דרך פורצאיל וזה, לחזור. והבן אדם מבואס. מבואס, תקשיבו, תחשבו. אנחנו 5 שעות, ולא יצא שום דבר מה... יצא המון, תראו, יש לנו מדינה. עוד עולה שם טוב, 50 שנה אחרי, אם תרצו, אין זה אגדה. האגדה הפכה למציאות, הפכה למציאות, אבל הוא עוד לא יודע, בעיניו זה עדיין אגדה, והוא מאוד מאוד מבואס, ומגיע למשפחת שטרן, ואז דופק להם בדלת של שטרן, יהודי בשם ברוזה ממוצא, ואומר לו, דוקטור הרצל, אולי בדרך לספינה, לפורצאיד, תיכנס לבקר אותנו, בכל זאת, תיכנס לבקר אותנו. ב3:30, מה יש לו להפסיד? נסעתי עם וולפסון ובודנהיימר והמתיישב ברוזה. אל המושבה יפת הנוף, אך הענייה עדיין מאוד מוצא. שם החל הצעיר האמיץ הזה, לפני 4 או 5 שנים, לאבד את הקרקע הנידחת והנוקשה הזאת. כבר הוא רואה את פרי חריצותו חסרת הפשרות, כבר הוא קוצר את יבולו. הנסיעה מירושלים למוצא, בדרך הזאת, המזכירה קצת את הפירנאים, חלפה בקלות, תוך האזנה לסיפורו של המתיישב ברוזה על התלאות של תקופת הראשית וכו'. שם במוצא, על חלקתו של ברוזה, על צלע הגבעה נתתי ארז צעיר, וולפסון נטע דגל. דקל קטן. חברים, מעניין הטעות שהייתה לי עכשיו. תראו, עכשיו לא משנה ארז, ברוס, זה לא חשוב בכלל. אבל מה שקרה להרצל קרה לו דבר מדהים. הבן אדם הלך בעצם להביא צ'רטר. הוא חשב שזה יהיה ביקור דיפלומטי. בסופו של דבר זה היה ביקור מולדת. הבן אדם יוצא ממוצא בן אדם אחר. בעצם פעם ראשונה הוא נוגע באדמת הארץ, ממש. והנטיעה הזאת עשתה לו כנראה טלטלה מאוד גדולה, ואחר כך המוזיקה שלו כבר הייתה אחרת. כל ההתייחסות שלו עם כל הביקורת וכל זה הייתה הרבה יותר רכה. הוא כבר... גם בכתבים שלו אחר כך וכו', הוא כבר מתייחס אחרת לגמרי לעניין של המושבות, ולעניין של ההתיישבות, ולעניין של השכונות, ולעניין של הדונם פודו. הוא כבר מתייחס לזה לגמרי אחרת. הרבה יותר באהבה, הרבה יותר בעדינות, הרבה יותר ברכות, הרבה יותר בקבלה ובעידוד. ימשיך עוד עם התוכניות, כמובן שלא המדיניות, יהיה משבר אוגנדה, יהיו עוד הרבה דברים שהוא צריך לעבור, אבל המוזיקה כבר לגמרי אחרת. מה? נתן לזה, נתן לו אנרגיה. זה עשה לו משהו. אני רוצה לעשות... שזה המהפך. פשוט לא נכנסת, אבל בתוך היומנים שלו רואים כבר, רואים תפנית. כשמסתכלים בתאריכים, מה היה? כן, כן. היומנים שלו מתוארכים לחלוטין, מאוד מאוד מסודרים. אני רוצה לעשות 2 סיומים קטנים לסיור הזה. סיום אחד אני רוצה שאתה תקרא, תקרא אתה.
את הקטע שהופיע לי והזכרת לי אותו, אני רוצה שתקרא אותו, קטע מאוד מאוד מרגש, ואני אסיים בעוד סיפור קטן אישי, ואני אראה לכם איזה ספר מיוחד שהגיע אליי השבוע, כנראה לא במקרה. מה? משפטים. כן. כאן בהמשך בצד ימין. עוד איך קיים. בוודאי, זה אחד הבית הזה הוא היה הבית הזמני. עד שהוא בנה את הבית, כאן אני אראה לך אותו. רחוב בית אבור. בית אבור, כאן בהמשך, אחד הבתים הכי יפים. טוב, פה סתם היה מגרש כזה גדול, פתוח. מה? פה סתם היה מגרש? כן, כן. מצאת, רפי? יאללה, תקרא. הנה, רפי, רפי קורא. אני מספר שבכיתה ספרו לחליציין בצרים. הנה, תקרא את הקטע הזה, הוא קטע חשוב. זה דווקא חשוב קצת. ספרו להם בכיתה שהילד בצורה בורדות יבשות על יציאת מצרים, ולכן לא עשה דבר רושם על שאר התלמידים. היה לי מוזר שהסיפור הזה על יציאה מאפילה לאור לא השפיע עליהם. לא, כי הוא אמר, לא, הוא אמר על יציאת מצרים, הוא אומר, כשהוא היה ילד, הנישו אותו פעמיים על יציאת מצרים. פעם אחת שהוא לא זכר את יציאת מצרים בתור ילד בכיתה, וכשהוא גדל, הוא זכר איזה יותר מדי. גם כעסו עליו, כי כל המתנגדים להרצל, כן. אבל תקרא לחלום. שוודאי, סיפור המעשה הזה אינו אלא בדיה. סיפור זה שמעתי לראשונה מפיו של מורי נמחה מליבי. עולם ביתי בן 12 נזדמן לי לידי ספר ובו סופר על משיח מזרע מלך ישראל אשר יהודים רבים חכים גם בימים אלה שבו רכוב על חמור לבן. דברי האגדה המשיחית הללו עוררו את דמיוני. ליבי התמלא צער וגם הרהורים לא ברורים חלפו במוחי. לא ידעתי על מה אני מצטער ואל מי אני מתגעגע. והנה באחד הלילות בעלותי על משכבי עלה לבבי זיכרון סיפור יציאת מצרים יחד עם האגדה המשיחית. שזורים יחדיו בדמיוני להגדה יפה מלאת קסם, עלי החלטתי ברגע זה לכתוב פואמה. היום זה הדיר שינה מעיניי, ולא יכולתי לחלוק אותו עם אף אחד מחשש שילגו לי, כי בא לו חלומות אני. חלפו הימים, ובאחד הלילות חלמתי חלום מופלא. הנה זה החלום. דמותו של משיח מהגדה באה לקראתי בדמות איש זקן מלא הוד ותפארת. הוא לקח אותי בזרועותיו ודהר עמי על כנפי הרוח. על אחד העננים פגשנו את משה רבנו שאת פניו הכרתי מהצילום הפסל של מיכלאנג'לו בו אהבתי להתבונן. המשיח קרא על משה, אל הילד הזה התפללתי ולי אמר, לך ובשר ליהודים כי עוד מעט בואבו וגדולות ונפלות אעשה לעמי. סיפור מדהים, סיפור מדהים, תודה רפי. הוא כותב את זה, הוא כותב את זה, כן. כן, הוא כותב, הרצל בעצמו כותב את זה, את הזיכרון. סיפור לסיום, תראו, אני הרי בטוח אחזור הביתה וגיד יו, זה שכחתי, רציתי גם לגמור בזה, לגמור בזה. אבל אני חייבת לגמור במשהו שאני הרגשתי שקיבלתי דרישת שלום השבוע מהרצל, ואני כרגע לא צוחקת. ביום ראשון נפגשתי עם חברה שהיא הרבה שנים, הם כמה דורות בחברון, הצד של הורים שלה, כמה דורות בחברון, והיא אומרת לי, הם עברו דירה, והיא אמרה לי, תקשיבי, יש לי כל מיני ספרים שאני לא יודעת מה לעשות, זה לא הקטע שלה, אני רוצה שתראי, נראה לי שימצא חן בעינייך. טוב, נותנת לי ספר של שירים בשם יוסף פתאי, לא אומר לי כלום, שום דבר. עשיתי, הסתכלתי, אני אומרת, מה זה הדבר הזה? אני רואה פה תמונות, מי לא? צ'רניחובסקי, הרב קוקיטו, איזה בן אדם, מה זה הדבר הזה? אני קוראת, קלויזר כותב עליו, הוציאו, יש עמותה על הספרים שלו, פתחתי גוגל, אמרתי, וואו, כמה דברים כתובים עליו, פתאי, איך אני לא יודעת עליו? מסתבר שהוא היה משורר עצום, עצום בזמנו, שלא היה לו מזל, יש כאלה שאין להם מזל, לא נצרבים בהיסטוריה, לא נכתב עליהם שירים, לא, אוקיי, לא לומדים בית ספר. ואני ככה פותחת את הספר, ככה, שיר בנימין זאב הרצל. הוא יגרות הקודש. תקשיבו, אני לא יודעת, אני מרגישה שלפעמים מדברים איתי. ועכשיו, מה מתברר? בנימין זאב הרצל זה השיר על סף בית הולדתו בבודפסט. מסתבר שהבן אדם היה שכן שלו. עכשיו, אני רוצה להקריא לכם כמה משפטים עליו. פשוט באמת כל כך ריגש אותי, ואני הרגשתי, ההרגשה האישית שלי,
שהוא ככה יושב למעלה ואומר, בואי נטוב השפו. טוב שאת מהירה את דמותי קצת אחרת, קצת, קצת. יצחקו גם אתם רוצים, זו הרגשתי. יש סיור שבוע. אני לא ראיתיו. ארזקנו האפל, רועד על ליבי, מסתרע מצטלל. לא ראיתיו. אך עת, הוא יהיה טיפה יותר צעיר ממנו. אך עת, בזיבו את עטף, מתלכדים בגבולות ססון וכאב. פה ילדתה הוא אמו, לטפה הוא אביו. פה שיחק ראשונה בזוהרי האביב. פה ניצב הבית, לא ציון ולא אות, אך דמותו תרחף פה באור נגוהות. כנביא נזקף, כברכרת עדרו רואה, נרעד מפניו מנהיג מטעה טועה. פה נאצל בו תואר אותיות עתיקות, פה הונפו לנפשו כנפי חזון משיקות. פה נטבו חלומותיו, שחרר וגאול, פה נקמר על ליבו בית כנסת הגדול. לא ראיתיו צועד בהוד מלך נכתר, לא ראיתי בקוראם לו אדרת היעדר, לא ראיתי בהתכופף ראשו הדואב, לעגו לו בורים, אבילים, ללא לב. לא ראיתיו על משמר החיים והמוות, רק קסם דברו הדליק בשלהבת, ועולה לי ליל ליל בסעיפי חיזיון, ואני קוראה ברעד, מלכי בציון. תודה רבה חברים יקרים. שכוח, שכוח. ממש ממש יפה. תודה רבה. כל הכבוד. כן.